הלו, מה נשמע? בסדר גמור, אני שמחה להיות כאן. כן, את כבר בת בית במרכז ח'. נכון. יפה, אז שמחים לראות אותך. אז אני חושבת שאני גם יכולה לנקוב לזכותי גם את הנוכחות של קרן. קרן, למרות שאנחנו לא מכירות באופן אישי, אבל אני כפר סבאית והפניתי אליכם. וגם יובל לסטר, שאתם בטח תכף תפני אליו, נמצא איתנו כאן. ואני חושבת שכולם ממתינים להתחלה של השיחות בינינו. כן, אז יובל. יובל לסטר במשרד להגנת הסביבה. כן, אז שלום יובל, הנה עכשיו אנחנו רואים אותך. נעים מאוד. כן, אהלן, תודה. אז אני רואה שיש פה ככה מסה קריטית של אנשי איכות סביבה, אז נראה לי שפה אני ומיכל נייצג את ראש התחרות. כן. תשמעו, הכל זה עניין של תחרות, גם איכות סביבה זה עניין של תחרות. תכף תשאירי לי משהו לומר אחר כך. בסדר, בסדר, בסדר. אולי זו האות שלי. הנה, זאת יפעת, יופי. אז כולם מכירים את יפעת נחמיאס, היא חוקרת הבית שלנו בחטא, והיא פה תנהל עכשיו ביד רמה את הכל. אז תודה, אורית, ושלום לכולם. אני מברכת אתכם בבואכם למושב הווירטואלי של מרכז חטא לחקר התחרות והרגולציה. שמי, כמו שאורית אמרה, דוקטור יפעת נחמיאס, ואני חוקרת הבית במרכז חטא. והנושא ש... נשוחח או שנעסוק בו היום הוא הזכות לתקן, the right to repair. הזכות הזאת היא למעשה זכות חדשה, מתפתחת, העוסקת בשאלת כוחו של צרכן, לדרוש מהיצרן או היצרנית, לספק לו מוצרים ברי קיימה. הזכות לתקן היא הזכות שלנו כצרכנים להבטיח שימוש משמעותי ונמשך במוצרי הצריכה שאנחנו רוכשים. זו הזכות לקבל חלקי חילוף, לדרוש מערך תיקונים סביר, לדרוש שירות איכות במה שקרוי השוק שאחרי. זה בעצם השלב של השירות והתיקונים שמגיע לאחר שהציוד כבר נרחש בשוק הראשוני. זכות לתקן היא זכות מאוד מעניינת, משום שהיא עומדת בנקודה או צומת אינטרדיסציפלינרית בין כמה ענפי משפט, בין דיני הקניין לדיני התחרות, יש פה סוגיות של צרכנות, קיימות, כמו שאמרו, וכמובן איכות הסביבה. ומטרת השולחן העגול היום היא להציף את הנושא, שכן הדיון בישראל בעניין זה הוא רק בראשיתו. היום לשמחתנו אנחנו נשמע זוויות ראייה שונות, במטרה לשפוך אור על הזכות וטבעה, וגם לראות מה ניתן לעשות בהיבט של רגולציה על מנת לתמוך בה. המרצה הראשון והעיקרי שלנו הוא דוקטור עופר טוקסינאי, שהוא חוקר בתחום הקניין הרוחני, ועבד רבות גם ממרכז חטא, בפרויקטים מחקריים שלנו, בעיקר בתחום הקניין הרוחני, וככה בשמה של איריס ובשם מרכז חטא, אני רוצה להודות לאופר, משום שהוא הרב הרוחני של הכנס הזה, הוא הגה את הרעיון, ורגע לפני שנתחיל, גם הוטלה עליי האחריות למסור את התנצלותה של מנהלת המרכז, השופטת בדימוס דוקטור איריס סורוקר, שנאלצה להיעדר, והיא שולחת ברכות חמות, וכמובן מודה לכל המשתתפים ומתנצלת. אז אני מזמינה קודם כל את פרופסור אורית פישמן אפורי לברך, פרופסור אפורי למי שלא מכיר, שאני חושבת שאין פה מישהו כזה, אבל היא מרצה בחירה בבית הספר למשפטים, והמנהלת האקדמית במרכז חטא. בבקשה אורית, הבמה שלך. יופי, אז תודה רבה, קודם כל תודה רבה לכל המצטרפים, ובאמת ברכות, כנראה שאני מבינה שהזכות היוצרים היא לאופר על הנושא המרתק הזה ועל הרעיון, וגם יש לו את המאמר לדעתי פורץ הדרך בנושא הזה של Right to Repair, והיופי באמת בנושא הזה שהוא חוצה תחומים, וכמו שכבר יפעת אמרה, זה עוסק באיכות הסביבה וקיימות, זה עוסק בדיני התחרות וקבילה כמובן של שירותים, זה עוסק בשירות הוגן הצרכן, יש פה רגל מאוד כבדה של הקניין הרוחני, השליטה בשוק המשני, באפטר מרקט, על ידי קניין רוחני, כן, בעיקר פטנטים, מדגמים וזכויות יוצרים, ההיתר או הזכות לעשות reverse engineering, זאת אומרת, זה מעלה המון המון שאלות. וכשחשבתי באמת על הנושא הזה של ככה לבחון את ה-right to repair מכל הזוויות, חשבתי שבעצם זה אחד הנושאים שמשפיעים אולי באופן דרמטי על רווחת הפרט, כל אחד בחיים שלנו הנושא הזה מאוד משפיע עליו, אבל איכשהו בכל תת דיסציפלינה שמטפלת בנושא, כן, הגנת הצרכן, תחרות, פטנטים, זה לא דוחה לתשומת לב מספקת, זה נתפס כאיזשהו נושא שהוא קצת איזוטרי והוא לא במיינסטרים של העיסוק המשפטי. ולמשל, אני תכף אדבר קצת על הנושא של חלקי חילוף לעומת חלקים משלימים, שזה לא בדיוק אותו דבר. ואני חושבת שדווקא אולי האינטגרציה
של הצפה, של העובדה שהנושא הזה הוא חוצה תחומים, זאת אומרת יש לו נגיעה בכל כך הרבה תחומים, יכולה לשמש לחזק את הצור, את ההבנה של הצורך בהסדרה של התחום הזה. עכשיו אני חושבת שגם התחום הזה, הנושא הזה right to repair מדגים אולי את הבעייתיות של עולם המשפט שלנו, שהוא תפיסה אולי מאוד מונוליטית של חלוקה לקופסאות. יש דיני תחרות, ומומחים בדיני תחרות עוסקים רק בדיני תחרות. ויש קניין רוחני, ומומחים בקניין רוחני עוסקים רק בקניין הרוחני. וכל ענף מתפתח באופן עצמאי, בלי שהם מתקשרים אחד עם השני, ולא יודעים מה קורה בענף השכן. זה קצת דומה אולי לריבוי רגולטורים, כן? כל מיני רגולטורים מסדירים את אותה בעיה, אבל הם לא מתקשרים ביניהם. ובעצם אני חושבת שדווקא בבעיה הזאת שכולנו נדון בה היום וכל אחד יתאר אותה מזווית אחרת, יכול להיות שדווקא התקשורת בין התחומים היא אולי קצה החוט לטיפול בבעיה. כי אם למשל בקניין הרוחני לא נגדיר את האפטר מרקט כנופל לתוך הקניין הרוחני, אז נשחרר בכלל את השוק מהיכולת ליצור את הקבילה בתחרות וכו' וכו'. זאת אומרת, ענפי המשפט צריכים לתקשר אחד עם השני כדי למצוא את הפתרון הנכון. עכשיו, בנושא הזה, כמו בכל נושא שנכנסים לעובי הקורה, יש ניואנסים ושיקולים מורכבים, כן, ויש את ככה, יש את הסיסמאות, אבל כשנכנסים פנימה, רואים שהמציאות היא מורכבת יותר. אז למשל, השאלה מה זה כולל, ה-right to repair, איזה אלמנטים היא כוללת? האם יש הבדל בין חלקי חילוף, למשל אביזרי רכב, לבין מוצרים משלימים, כן, למשל ראשי דיו למדפסות, או ראשי סכיני גילוח. זאת אומרת, זה לא בדיוק אותו דבר. עכשיו, הכלכלה של חלקי חילוף והכלכלה של מוצרים משלימים היא קצת שונה. השאלה אם המודל הכלכלי בכלל צריך לעניין אותנו בצורך שלנו לשחרר את השוק. עכשיו, לפעמים ההבדלים בין חלקי חילוף למוצרים שלמים הוא מאוד דק, כן? חשבתי על דוגמה לתת משהו שהוא גם יכול להיות חלקי חילוף, אבל גם מוצרים משלימים, למשל, עט אלקטרוני לטאבלט, כן? זה לא ברור אם זה חלק חילוף או מוצר משלים. עכשיו, דווקא העת האלקטרוני, כן, הדוגמה הזאת היא מובילה אותנו למסקנה שבסופו של דבר היום בשוק הכל מגיע לתוכנות מחשב. הרי כל המוצרים מתקשרים אחד עם השני באמצעות תוכנות הפעלה, ואז כמובן עולה שאלת מיליון הדולר, האם התוכנות שחוסמות את האינטר-אופרביליות, כן, שהמוצרים המשלמים יוכלו לתקשר אחד עם השני, האם זה לגיטימי שיהיו תוכנות כאלה, והאם העקיפה שלהן והפריצה של התוכנות הללו היא לגיטימית. זאת אומרת, כל השאלות שמעסיקות היום את השוק הפרטי קורסות לתוך ה-right to repair, ואני חושבת שבאמת הנושא הזה מדגים את היופי של סוגיה שהיא רוחבית וחוצה באמת ענפי משפט רבים, חשבתי באמת לסכם את הדברי ברכה, שזה ממש משל הפיל הידוע, שיש, הפיל הוא אותו פיל, וכל אחד עיוור בחלק שלו ממשש אחד הזנב ואחד הקרן, וכל אחד ממשש חלק אחר ורואה רק את החלק שלו, ואולי הגיע הזמן של ממשל בנושא הזה, כן, יהיה חלוצים, ונקרא לפיל פיל, וההסדרה תהיה הסדרה באמת חוצת תחומים, זאת אומרת שיהיה, כן, אם נצא מפה עם איזושהי הצעת חוק או איזשהו רעיון, שיטפל גם בשינוי הגדרות בחוק הפטנטי, וגם בדיני זכויות יוצרים, וגם בדיני התחרות, זאת אומרת שההסדרה תהיה קוהרנטית וחוצת תחומים. אז ברכות לכל הדוברים מכל חלקי הפיל שיהיו פה היום, וזהו, ותודה רבה, ונצא לדרך. תודה רבה אורית, ואני מתכבדת כך להציג את דוקטור עופר טורסינאי, שכפי שכבר אמרתי, הוא האב הרוחני של השולחן העגול הזה, ועופר הוא מרצה בכיר למשפטים בקריה האקדמית אונו, והוא יציג בפנינו באמת היום את הזכות הזאת, או את מאמרו. בבקשה. עופר, אתה על מיוט. עופר, אתה מדבר לעצמך. עכשיו שומעים אותי? אוקיי, מעולה. אז אני אצא לדרך אחרי שהציג אותי כאב הרוחני של הזכות לתקן, כינוי ש... עוד לא זכיתי לו או לשקמותו עד היום, אני בסוג של לחץ להצדיק את הכינוי הזה. בכל מקרה, שיתפתי במצגת, אני מקווה שאתם רואים אותה בצורה סבירה, ואני אתחיל בתודות כמובן. אז קודם כל תודה רבה לאיריס
שנענתה ליוזמה, והיא הספיקה שיחה קצרה בינינו, כדי שהיא תיקח על עצמה את הארגון של השולחן העגול, שיוקדש לנושא החשוב הזה, וקיבצה דוברים, באמת דוברים רבים מתחומי עשייה שונים, מכל צדדי הפיל, כמו שאורית אמרה, שהסכימו לפנות מזמנם העמוס כדי לקחת חלק באירוע הזה. תודה רבה גם לצוות המסור של המכללה למינהל ושל מרכז ח' שסייע בהפקת האירוע הווירטואלי הזה. אז בואו נתחיל מכמה מילים על כלכלה מעגלית כדי ליישר קו, כי בסופו של דבר התכנסנו לדבר כאן לא רק על הזכות לתקן, אלא גם על כלכלה מעגלית, כפי שהכותרת לשולחן העגול הזה מעידה. אז כדי להבין מהי כלכלה מעגלית, צריך קודם כל לדבר על המודל הרווח בתעשייה, כלכלה לינארית, שמתאר את התהליך שבו בני אדם נוטלים חומרים מהטבע, הם מייצרים עמם מוצרים, משתמשים במוצרים האלה, ואז משליחים אותם להשפע. אז היום רבים כבר מבינים שלגישה הזו יש מחיר סביבתי עצום. למעשה, אם אנחנו מכירים בכך שהמשאבים הטבעיים העומדים לרשותנו בכדור הארץ הם מוגבלים, הגישה הזו ברור שהיא בכלל לא ברת קיימה. ופה נכנסת הגישה החילופית, הגישה שמכונה כלכלה מעגלית, שהעיקרון המרכזי שהיא מושתתת עליו הוא ניצול חוזר של משאבים. לצורך כך נדרשים שינויים כמובן בכל שלבי השרשרת, כבר בשלב עיצוב המוצר, כך שמוצר יאריך ימים ואפשר יהיה לעשות בו שימושים חוזרים רבים ככל האפשר, בניגוד לנוהג קיים של התיישנות מכוונת שיצרנים שונים נוקטים בו. אחרי שמוצר נשחק וסיים לכאורה את תפקידו בכלכלה, הכלכלה המעגלית שואפת לכך שאפשר יהיה למחזר אותו, כך שחומרי הגלם הטבעיים שבהם נעשה שימוש לצורך ייצורו יחזרו לביוספירה. וכך הלאה לאורך השלבים השונים של השרשרת, מהלכים נוספים לקידום כלכלה מעגלית באמת נוגעים לשלב הצריכה. ואחד הכיוונים שעשויים לקדם שימוש ממושך יותר במוצרים הוא הבטחתה של זכות לתקן. וכאן אנחנו מגיעים אל אותה זכות לתקן, Right to Repair, שעלתה לכותרות לאחרונה בעיקר בארצות הברית, משום שבשנים האחרונות נעשים שם ניסיונות משמעותיים לקדם חקיקה שתאגן את הזכות הזאת. אז אורית אמנם הזכירה כתוצר אפשרי של השולחן העגול הזה, שנצא עם הצעת חוק, חוצת דיסציפלינות וענפי משפט. בואו נסתפק כרגע בכך שנעלה את הנושא הזה על האג'נדה, כאן בארץ, כי לא הרבה נעשה כאן עד היום בהקשר הזה, למיטב ידיעתי לפחות. בארצות הברית, הגל הנוכחי של מאמצי החקיקה מתמקד במה שנקרא Consumer Technology Products, מוצרי צריכה טכנולוגיים. החל משואב אבק, דרך מכונת אספרסו וכלה במכשיר הטלפון הסלולרי שלנו, כשכמו שאורית אמרה, כמעט כל מוצר כזה כולל היום רכיבים אלקטרונים וצ'יפים, שבבים ייעודיים, הופכים את התיקון של המוצרים האלה למורכב במיוחד. המורכבות הזאת נובעת בין היתר מתלות שנוצרת היום ביצרנים, שיספקו מידע, שיספקו תוכנה, שיספקו קודים רלוונטיים, ולמרבה הצער חלק גדול מהיצרנים לא משחררים את המידע הרלוונטי, למעשה מנצלים את המורכבות הזו כדי להכביד על הזכות לתקן. מן הסתם הם לא משחררים לא רק מידע אלא גם כלים יהודיים שנחוצים לפעמים כדי לעשות דיאגנוסטיקה, כדי לתקן, והרבה פעמים הם גם לא מספקים את חלקי החילוף בשוק החופשי. עכשיו, כמו שאמרתי, רבים מהם ממש מנצלים את העניין הזה, את המורכבות הזאת של המכשירים האלקטרונים. הם נוקטים צעדים מכוונים שנועדו להרתיע צרכנים ועסקי תיקון עצמאיים מלנסות לתקן מוצרים שלא באמצעות הנציגים המורשים של היצרן. בין היתר, הם מנצלים את הקניין הרוחני שלהם לשם כך, בדרכים שונות ומשונות, ואני אחזור לכך בהמשך. כל הדברים האלה עומדים ברקע לדרישה שנשמעת להגן על הזכות לתקן בחקיקה, או לעגן את הזכות לתקן בחקיקה. הדברים רלוונטיים לא רק בקשר למוצרי צריכה טכנולוגיים, הקשרים נוספים לדוגמה, אבל לא סתם דוגמה, אלה הקשרים שבהם עולה באופן ברור הצורך בזכות לתקן, הם שלושת ההקשרים שאתם יכולים לראות כאן מצוינים בשקף הזה. ציוד חקלאי, חברת ג'ון דיר למשל, ידועה לשמצה
בכך שהיא מנצלת את העובדה שהציוד החקלאי הופך להיות מתוחכם יותר ויותר בשנים האחרונות, כדי לחסום את האפשרות שחקלאים בארצות הברית מסתמכים עליה במשך עשורים רבים לתקן את הציוד שלהם בעצמם. היום הם צריכים לחכות לקודים הרלוונטיים שישחררו את המערכת מהנעילה הטכנולוגית שלה. את זה יעשה רק מישהו מטעם החברה עצמה, שיכול להיות שיקח לו ימים להגיע, החקלאי ישאיר את הטרקטור בשדה ויחכה. כלי רכב. למעשה, זה הקשר שבו כבר אומצה בעבר חקיקה מהסוג שעליו אנחנו מדברים. חקיקה שמאגנת איזושהי זכות לתקן. החקיקה הזאת אומצה בשנת 2012 במדינת מסצ'וסטס בארצות הברית, והאמת שקרה שם משהו מאוד מעניין, הדינמיקה שהתפתחה אחרי שהחקיקה נחקקה, משהו ששווה לדבר עליו רגע, יצרני רכב חששו שגם במדינות נוספות, בסטייטס נוספות בארצות הברית, יעבירו חקיקה דומה שאולי תטיל עליהם דרישות שהן לא בהכרח זהות לדרישות שהטילו עליהם במסצ'וסטס. וכדי להימנע מסרבול כזה של דרישות חופפות וסותרות, הם דחפו להסכם וולונטרי. הם הגיעו להסכם וולונטרי עם מי שיזם את החקיקה, סוג של Memorandum of Understanding, שבמסגרתו הם נטלו על עצמם התחייבות לפעול בהתאם לחוק במסצ'וסטס בכל רחבי ארצות הברית. למרבה הצער, היום ההסדר הזה איבד במידה רבה מהאפקטיביות שלו, משום שבשנים האחרונות יש שימוש הולך וגובר במה שנקרא טלמטיקס, טלמטיקה, שזו בגדול תקשורת נתונים ישירה בין הרכב לבין היצרן, זה עניין שראוי בפני עצמו לשולחן עגול, נשאיר את זה כרגע בצד. ציוד רפואי. תקופת הקורונה מאוד חידדה את הצורך בזכות לתקן. בהקשר הזה היו סיפורים מדהימים מבחינתי, לצד כל מיני גורמים שדווקא ריקחו קצת את המדיניות שלהם ושיתפו פעולה. יש את הפלג' של חברות שונות שתרמו את הקניין הרוחני שלהם למען המאבק בקורונה. היו גם חברות רבות שלא נהגו בצורה כזאת, אלא להפך, הלכו עד הסוף עם האופורטוניזם. אז בתי חולים נתקעו עם ציוד, לרבות מכשירי הנשמה תקולים, שאי אפשר היה לתקן אותם בלי שיגיע טכנאי מטעם היצרן, והרבה פעמים זה התעכב באופן משמעותי, וזה באופן הכי ברור פשוט עלה בחיי אדם. היו כל מיני מקרים, יש סיפור על בית חולים באיטליה, זה לא סיפור, זה קרה באמת בתקופה שבה איטליה זעקה את זעקתה. המרה בית חולים באיטליה שנתקע בלי שסתומים למכונת הנשמה, וחברת סטארט-אפ מקומית הצליחה שם די במהירות לייצר קדפייל, לייצר קובץ שבאמצעותו אפשר היה להדפיס שסתומים תואמים במדפסות תלת מימד, אבל המהלך הזה פשוט נחסם על ידי היצרן מכוח הקניין הרוחני שלו, ויש סיפורים דומים. אז הדרישה לקדם זכות לתקן בארצות הברית מגיעה מהשטח, היא מגיעה מה שנקרא מלמטה למעלה. הגוף העיקרי שפועל היום בהקשר הזה נקרא The Repair Association. זו קואליציה של ארגוני צרכנים וגורמים נוספים שמגיעים מכל תחומי התעשיות הרלוונטיות. מי שסקרן, אני ממליץ לכם להסתכל באתר האינטרנט שלהם, יש שם יופי של חומרים, repair.org, ואם כבר שלחתי אתכם לאינטרנט להתרשם מהאקטיביזם הצרכני בארצות הברית, תסתכלו גם באתר של iFixit, שאת האג'נדה שלהם, את הריפר מניפסטו שלהם, שמתי פה בשקף. יש כמובן גופים נוספים שפעילים בתחום, בעיקר ארגונים ציבוריים שונים ללא מטרת רווח, כמו ה-US PIRG למי שמכיר. עכשיו, המהלך המשפטי שהחבר'ה האלה מנסים לקדם, הוא חקיקה מדינתית, state legislation במדינות השונות, בתחום של הגנת הצרכן. חקיקה שתאגן את הזכות לתקן. עכשיו, לא ניכנס כרגע לניואנסים בקשר לפרטי החקיקה, אני חושב שגם יכולתם להבין מדברי ההקדמה של יפעת ושל אורית, שהזכות לתקן זה מושג שאין לו הגדרה אחידה כרגע, אבל באופן עקרוני החקיקה בארצות הברית מתמקדת בהטלת חובה על יצרנים, למסור מידע רלוונטי, ולהציע בשוק החופשי בתנאים סבירים, חלקי חילוף וכלים שנחוצים לצורך ביצוע דיאגנוסטיקה ותיקון.
אז שימו לב, חשוב להבהיר, אנחנו לא מדברים כאן על איזושהי זכות שיש לצרכן לדרוש מהיצרן לבצע בעצמו תיקונים. החקיקה בארצות הברית גם לא עוסקת בכלל בשלב הדיזיין של המוצר. אז צריך להבין על מה הם נלחמים כאן, אפשר להילחם על היבטים כאלה, על היבטים אחרים. התנועה לתקן שואבת במידה רבה השראה מהחקיקה שסיפרתי עליה בהקשר לכלי רכב, החקיקה שעברה במסצ'וסטס ב-2012. נכון להיום הוגשו הצעות חוק שנוגעות לזכות לתקן מכשירים אלקטרונים ואו ציוד חקלאי ואו ציוד רפואי, ההגדרות מעט שונות, בלמעלה ממחצית הסטייטס, יש פה מפה שהמדינות הצבועות בה באדום, אלה מדינות שבהן בעצם חידשו הצעות חוק בהקשר של הזכות לתקן, אחרי שטראמפ הלך הביתה והממשל בארצות הברית התחלף. חלק מההצעות האלה כמובן היו תלויות ועומדות עוד לפני כן, אבל הם הוגשו מחדש. התקווה כאמור היא שלפחות אחת מההצעות האלה תעבור ומשם הדברים כבר התגלגלו, אבל יש, כמו שאתם מתארים לעצמכם, לובי אדיר של צרכנים, של יצרנים כמובן, הלובי האדיר הוא של היצרנים, אפל, סמסונג, דייסון, you name it, נגד הצעות החוק האלה, הם מפעילים מכבשי לחצים אדירים, ואף אחת מההצעות לא עברה עד היום, ולמעשה חלקן כבר הוסרו מסדר היום. אני לא בטוח שזה משתקף במפה הזאת שאני מראה לכם, אבל ההצעות האלה הולכות ונופלות אחת אחרי השנייה בקצב שבו הן מוגשות. אחד הטיעונים המרכזיים שאותו מעלים היצרנים כנגד החקיקה נוגע כמובן לקניין הרוחני שלהם. שוב, לקניין הרוחני תכף נגיע. חשוב לי לומר שאנחנו לא מדברים רק על ארצות הברית, לאחרונה יש התעוררות בכיוונים דומים גם במדינות רבות נוספות בעולם, לרבות האיחוד האירופי, שם הנושא של תיקון הוא רכיב אחד במכלול הרבה יותר רחב, שבאמת נוגע למעבר לכלכלה מעגלית, שם הוא שם דגש חזק יותר על שלב העיצוב של המוצר, יש שם repairability scores, יש שם כל מיני היבטים שאין בארצות הברית, הדגשים הם שונים, יש לנו התעוררות גם באוסטרליה וגם בקנדה, ואני יודע שבארצנו הקטנטונת יש מי שחושב על כלכלה מעגלית, ואפילו הותנעו מספר תהליכי חשיבה פורמליים בהקשר הזה, אולי נשמע עליהם בהמשך היום, לגבי הזכות לתקן, בפרט נדמה לי שדיון כמו הדיון שאנחנו מקיימים היום, עדיין לא נעשה כאן. בואו נדבר קצת על ההצדקות לזכות לתקן. אורית אמרה שאני אציג מאמר שכתבתי בהקשר הזה, אז בחרתי לא להציג מאמר, אלא לדבר באופן הרבה יותר כללי, ממעוף הציפור על הנושא הזה, אבל המאמר עוסק בין היתר בעניין של ההצדקות. אז בארצות הברית, ההצדקה המרכזית שבה נתלים היא העניין של הצרכן. האוטונומיה של הצרכן, זכות הבעלות של הצרכן במוצרים שאותם הוא רוכש, זכות הקניין שלו. בתקופה הנוכחית גם ככה, זכות קניין זה לא מה שהיה פעם, זאת אומרת, בעלות זה דבר שיצרנים מחרסמים בו בכל מיני דרכים, והיעדר אפשרות לתקן את המוצר שרכשתי זה כמובן משהו שמחמיר מאוד את המצב. איכות הסביבה, זה מה שניצב במרכז הבמה באירופה, אבל גם בארצות הברית, מזכירים את זה. כמות הפסולת האלקטרונית שהעולם מייצר זה משהו פשוט בלתי נתפס, שוב אולי יהיו אחרים הסביבתנים שבינינו, שידברו על זה קצת יותר ממני, אולי אפילו יביאו לנו נתונים, אבל כמובן שהחלפת תחופה של מוצרים כפועל יוצא בין היתר מהקושי לתקן אותם, זה משהו שלא מסייע לעולם שלנו ללכת בכיוונים שלהם הוא חייב ללכת. גם שיקולי יעילות כלכלית, תחרות, כמובן שתומכים בקיומה של זכות לתקן, אנחנו רוצים לראות תחרות בריאה בשוק לחלקי חילוף, בשוק לשירותי תיקון, ויש לנו בארצות הברית גם את הצורך המדובר רבות לשמר את אותה שכבת ביניים, לשמר את מקור המחיה של אותה שכבת ביניים, כל אותם בעלי עסקי תיקון, החל ממוסכים שכונתיים וכלה בחנויות קטנות שנותנות שירותי תיקון למכשירים חשמליים ביתיים בישראל, אולי אנחנו יכולים לדבר על זה גם במונחים של חופש העיסוק.
מאמר שאורית הזכירה, מאמר שכתבתי עם ליה צ'אן גרינוולד, מארצות הברית, עסקנו באפשרות ליישב את הזכות לתקן עם דיני הקניין הרוחני. והראינו שבנוסף להצדקות האלה, שמתבססות על שיקולים שהם חיצוניים בעיקרם לדיני הקניין הרוחני, יש גם מספר דברים שבאמצעותם ניתן להצדיק את הזכות לתקן באופן פנימי. מה זאת אומרת פנימי? כלומר, על בסיס שיקולי מדיניות שבדרך כלל נעשה בהם שימוש כדי להצדיק זכויות כעניין רוחני. אז עניין אחד כזה נוגע לתופעה שמכונה user innovation, חדשנות משתמשים. דיני הקניין הרוחני נועדו במידה רבה לספק תמריץ להמציא, תמריץ לפתח, תמריץ לחדש. מסתבר אבל שבמקרים רבים המצאות חדשות מפותחות לא על ידי חברות יהודיות שעוסקות במחקר ופיתוח, by definition, אלא על ידי גורמים שמשתמשים בטכנולוגיה בעצמם, ומשפרים אותה כדי שיהיה להם יותר נוח להשתמש בה. אם אפשר לסגור מיקרופונים, זה יעזור, אני שומע כל הזמן רעשי רקע. אז user innovation, כדי לאפשר לתופעה הזו לשגשג, תופעה שהתועלת החברתית בצידה ברורה, צריך לאפשר למשתמשים גישה לטכנולוגיה. צריך לאפשר להם מה שנקרא to tinker with the technology, להכיר את הטכנולוגיה, לפתוח את המוצר, לעשות reverse engineering. ואת זה נשיג בין היתר אם נאפשר לכל אותם גורמים לתקן את המוצרים שבהם הם משתמשים. סיפור מפורסם שנוגע לפריצת דרך טכנולוגית שהראה במהלך תיקון מוצר, נוגע לאחים רייט, שאחראים לכך שנוכל לטוס לחול, כשהם פיתחו את השיטה שלהם להקנות יציבות לכלי טייס במהלך פנייה לצד כזה או אחר, הם בעצם שאבו השראה מתובנות שהיו להם כשהם ישבו בחנות הקטנה שלהם לתיקון אופניים. אז שוב, מי שרוצה דוגמה, הנה דוגמה, ויש כמובן הרבה סיפורים שנוגעים לחדשנות משתמשים בכל תחומי הטכנולוגיה. עוד דבר שקשור לדיני הקניין הרוחני ויכול להצדיק זכות לתקן, זו המטרה של דיני הקניין הרוחני להפיץ מידע טכנולוגי. דיני הקניין הרוחני לא נועדו רק לתמרץ פיתוח של המצאות, אלא גם לתמרץ גילוי של מידע טכנולוגי שעומד ביסוד ההמצאות. לא סתם בקשה לפטנט צריכה להיות מפורטת. צעד שיכול להשלים את דיני הפטנטים בהקשר הזה, הוא באמת איזושהי חובה שתוטל על יצרנים לספק מידע לגבי האופן שבו ניתן לתקן את המוצרים שלהם. אין ספק שזה דבר שיקדם את התכלית של הפצת מידע טכנולוגי בחברה. יכול להיות שיותר אנשים שיעסקו בתיקון יהפכו להיות technologically savvy, ואז נקבל מהם בכלל המצאות חדשות שלא היינו מקבלים אחרת. אז כל הדברים האלה כמובן קשורים זה לזה, יש הצדקות רבות לזכות לתקן. עכשיו, מנגד להצדקות, כמובן שיש גם טענות ביקורת שונות שצריך להתמודד איתן כשאנחנו דנים ברצינות במהלכים לאימוץ הזכות לתקן. אין לי זמן בלתי מוגבל, ומן הסתם ההצדקות יותר מדברות אליי מטענות הביקורת, אבל אני אזכיר בקצרה כמה טענות ביקורת. הזכרתי כבר את טענת הפגיעה בזכויות קניין רוחני. בהקשר הזה חשוב לזכור שזכויות קניין רוחני לא אמורות להקנות בלעדיות מוחלטת. מקובל לקבוע חריגים בצד זכויות קניין רוחני כדי לקדם אינטרסים חברתיים חשובים אחרים. אז כמו שראיתי את כמו שהראיתי את הזכות לתקן אפשר להצדיק, אפילו באופן פנימי אפשר אפילו לטעון שדיני הקניין הרוחני מחייבים להכיר באחרת הם לא יגשימו את מטרותיהם. יש פה כמובן הרבה דברים שאפשר לומר בהקשר לטענת הביקורת הזו שנשמעת מצד היצרנים, אתם פוגעים לנו בקניין הרוחני, אם תרצו נדבר על זה עוד בהמשך. אני רוצה להזכיר בקצרה עוד מספר טענות ביקורת. יש את הנושא של הבטיחות. יצרנים רבים אומרים, אי אפשר לתת לכל אחד לשחק עם המוצרים שלנו, כי זה יגרום לכך שהמוצרים יהיו פחות בטוחים, ואנשים ייפגעו. Personal injuries זה לא דבר טוב, וזה בהחלט טיעון רציני, וצריך לחשוב עליו, צריך למצוא דרכים למזער את הסיכון הזה. אני אישית לא חושב שיש בטיעון הזה כדי לקפד את ראשה של הזכות לתקן, אבל צריך לראות מה עושים עם זה. בהקשר לציוד רפואי, אני יכול לספר לכם שהטענה הזאת נבחנה על ידי ה-FDA,
שקבע באופן חד משמעי שביומדיקל טכנישנס, אותם חברים יקרים שעובדים בבתי החולים ומתחזקים את הציוד הרפואי שם, לא נופלים ברמת ההכשרה והמומחיות שלהם מטכנאים שמועסקים על ידי היצרנים. ולכן אם רק יסופק להם המידע הרלוונטי, אין שום סיבה לחשוש שיהיו יותר תקלות. אז יכול להיות שיש הקשרים מסוימים שבהם נדרשת רגולציה כלשהי של העיסוק בענף, כדי לוודא שהדברים נעשים בצורה בטיחותית, אבל זה לא אומר שלא צריך לתת את הזכות לתקן. יש גם הבדל בין סוגים שונים של תיקונים כאן, ובין סוגים שונים של מוצרים לצורך העניין. עניין קשור נוגע לאחריות משפטית. יצרנים עשויים למצוא את עצמם חווים, במקרה שנגרם נזק לצרכן כתוצאה מפגם במוצר שלא תוקן כמו שצריך. שוב, חשש שצריך לתת עליו את הדעת, ויכול להיות שאפשר לטפל בו למשל באמצעות כיוונון עדין של ההסדר שנוגע לאחריות למוצרים פגומים בדיני הנזיקין, או אולי באמצעות מתן תוקף לתניות פטור חוזיות שיהיו נוסחו בצורה מושכלת, והיצרנים יכללו בהסכמים שנלווים למחירת מוצרים. וזה המקום באמת להעיר, שכמו שאתם רואים וכמו ששוב גם יפעת וגם אורית אמרו בהתחלה, הנושא הזה של הזכות לתקן מעורר סוגיות מתחומי משפט רבים ביותר. הזכרתי עכשיו את דיני הנזיקין ואת דיני החוזים, דיני הגנת הצרכן כבר הוזכרו, ודיני התחרות, תחומי משפט נוספים שיכולים להיות רלוונטיים, דיני מיסים, תמריצי מס כאלה או אחרים למי שפועל בדרכים מסוימות, דיני איכות הסביבה כמובן, דיני קניין, משפט בינלאומי והסכמי סחר ועוד ועוד. אבל כמו שאתם יכולים להבין, העניין האישי שלי הוא בעיקר בממשק בין הזכות לתקן לדיני הקניין הרוחני, שם באמת הזדמן לי לכתוב את המאמר שאורית הזכירה, ואני רוצה לנצל את 3 או 4 הדקות שנותרו לי כדי לומר כמה דברים בהקשר הזה. אז בואו נדבר קצת קניין רוחני. מי שמעוניין לקדם זכות לתקן חייב להתייחס בכובד ראש לנושא של קניין רוחני. כמו שאמרתי, זה טיעון שהיצרנים משתמשים בו כדי להדוף את הזכות לתקן, אז אם רוצים להתמודד עם הטענות של היצרנים, חייבים להיכנס לעובי הקורה. ומעבר לכך, חשוב להבין שאפילו אם נעביר חקיקה צרכנית שתחייב את היצרנים לעשות כל מיני דברים, עדיין יהיו להם המון דרכים לסכל מימוש אפקטיבי של הזכות הזאת מכוח זכויות הקניין הרוחני שלהם. אז חשוב לעבור על הדברים וללמוד אותם, ולחשוב על מענה אפשרי. לפעמים יש לנו שסתומי מדיניות בתוך דיני הקניין הרוחני שיכולים לתת מענה, שסתומי מדיניות שנועדו לאזן בין שיקולים שונים, אבל בהקשרים מסוימים יכול להיות שצריך לתקן את דיני הקניין הרוחני כדי לאפשר זכות לתקן. אז אני אתן ממש על קצה המזלג כמה דוגמאות להתנגשויות אפשריות בין הזכות לתקן לבין דיני הקניין הרוחני. זה לא נועד להיות דיון ממצה, רק לסבר את האוזן. בואו ניקח את דיני הפטנטים. נניח רגע שמוצר מוגן בפטנט, ואני צרכן, אני מבקש לתקן את המוצר. לכאורה אפשר לטעון שכשאני מתעסק עם המוצר, פותח אותו, מרכיב מחדש, אני מפר את הזכות הבלעדית של בעל הפטנט לנצל את ההמצאה. עכשיו פה יש לנו בדיני פטנטים משהו שנקרא דוקטרינת המיצוי. אני יכול לנסות להעלות טענה שהיצרן מיצה את זכות הפטנט שלו ביחס לעותק הפיזי הקונקרטי שאני רכשתי. זאת אומרת, כמו שמותר לי להשתמש במוצר למטרה שלשמה רכשתי אותו, מותר לי גם לתקן אותו. אבל זה לא כל כך פשוט. בארצות הברית התקבלה הבחנה בפסיקה בין תיקון, repair, לבין שחזור, reconstruction. תיקון פטור מכוח דוקטרינת המיצוי, אבל reconstruction זה כבר משהו שהאמריקאים מתייחסים אליו כאל ייצור יחידה חדשה של המוצר. כאן כבר יש לנו הפרת פטנט, וקו הגבול הוא כמובן לא ברור, ולכן יש לנו אפקט מצנן משמעותי. בעיה נוספת היא שדוקטרינת המיצוי חלה רק ביחס למוצר שנמכר לצרכן. בימינו היצרנים הרבה פעמים לא מוכרים מוצרים, הם משתמשים במודלים עסקיים שמכוחם הצרכן לא מקבל בעלות, הוא מקבל כל מיני דברים אחרים, כמו למשל רישיון להשתמש במוצר, ובכך הם משיגים בין היתר את התוצאה שהיא דוקטרינת המיצוי בכלל לא חלה. שאלה נוספת שיכולה להתעורר היא היחס בין דוקטרינת המיצוי לבין סעיפים בחוזה בין היצרן לבין הצרכן, שבמסגרתם הוא אוסר על פעילות מסוימת. נניח שבחוזה שנלווה למוצר שרכשתי, כתוב שאסור לי לפתוח את המכשיר. אז מה גובר, החוזה או הזכות שלי מכוח דוקטרינת המיצוי?
בואו ניקח דוגמה אחרת, זכויות יוצרים. נניח שגורם כלשהו, שוב אני, מעלה לאינטרנט הוראות תיקון של יצרן שעלה בידי להשיג. למה? כדי שגם אחרים ייהנו מהן. כל מי שיש לו מדיח כלים מהסוג הזה, אני רוצה שיהנה מההוראות של היצרן, מהמדריך לתיקון שאני השגתי. כשקורה דבר כזה, הרבה פעמים מה שהיצרן עושה, זה מגיש מה שנקרא בזכויות יוצרים take down notice. כלומר, דרישה להסיר את החומרים מאותו אתר אינטרנט שבו הם נמצאים, על בסיס דיני זכויות היוצרים, יש פה ניואנסים, ושוב, יש לכאורה טענת הגנה רלוונטית, נקראת שימוש הוגן, אפשר להניח שבמקרים מסוימים מדובר בשימוש הוגן, אבל זה פתרון מורכב, זה לא מובן מאליו, כמו שיודעים אנשי זכויות היוצרים בקהל. עכשיו נניח שיש לי חנות, ובחנות שלי אני נותן שירות תיקונים למכשירים אלקטרונים שונים, ואני רוצה לפרסם בשלט או באתר האינטרנט שלי את סוגי המכשירים שלהם אני נותן שירות. אז בואו נדבר קצת על סימני מסחר, האם מותר לי להשתמש בסימני המסחר של היצרנים השונים? האם מותר לי לפרסם את העובדה שכאן אני נותן שירות למכשירים של אפל? מותר לי להשתמש בתפוח הנגוס כדי למשוך אנשים אליי? כי הרי בסופו של דבר זה הביזנס שלי. אז שוב, שאלה שאולי יש עליה תשובה במסגרת דיני סימני מסחר, יש טענה של שימוש אמת בפקודת סימני מסחר, אבל הדברים שוב לא ברורים אליהם, ועצם קיומה של טענת הגנה, וזה דבר שנורא חשוב להבין, זה לא בהכרח משהו שימנע מהיצרן להגיש תביעה, לשלוח מכתבי התראה, cease and desist letter, זה נשמע רע, נכון? בעלים של חנות קטנה, לפעמים יראה מכתב כזה, הוא לא ייקח סיכון, הוא לא ילך לנהל ליטיגציה, אין לו דרך לממן את העלויות, הוא יתפשר, הוא יוריד את השלט. חלקי חילוף, עוד לא אמרנו חלקי חילוף, משהו שיצרנים לא פעם רושמים לגביו זכויות כעניין רוחני, פטנטים או עיצובים. ברגע שזה נעשה, כמובן שהאפשרות לבצע תיקון למוצר, שכרוך בהחלפת חלק כלשהו, מותנית בכך שהחלקים האלה נמצאים שם בחוץ, שהיצרן מספק אותם בתנאים סבירים בשוק החופשי, רק שלא תמיד זה ככה. אז שוב, יש טיעונים משפטיים שמכוחם ניתן לנסות לתקוף רישום של זכויות קניין רוחני על חלפים, אבל נכון להיום זו עדיין פרקטיקה רווחת. לא סתם, יש יצרנים שרושמים סימני מסחר על חלקים שונים במוצרים שלהם, שמזהים אותם לכאורה באופן מובחן. יצרן רכב שרושם סימן מסחר על המראה המיוחדת שלו, כי מי שרואה את המראה בוודאי יודע שהרכב הזה יוצר על ידי היצרן הזה. גם זו פרקטיקה בעייתית, בין היתר סימני מסחר, למי שלא יודע, מקנים זכויות לנצח, או פוטנציאלית זכויות שיכולות להימשך לנצח, ויש מבחנים שהפסיקה פיתחה כדי להבטיח שזה לא יעשה בתנאים שמשתקים תחרות אפקטיבית בתחום, אבל שוב הדברים רחוקים מלהיות פשוטים. יש לנו את הבעיה של מנעולים טכנולוגיים, technological protection measures, שיצרנים משתמשים מהם כדי לנעול גישה לתוכנה שמותקנת במוצרים שלהם. מה הדין בנוגע לניסיון לפרוץ את המנעולים האלה? בארצות הברית זה נחשב להפרת זכות יוצרים בארץ. ודוגמה אחרונה, אם אפשר שוב לחפות את המיקרופונים, אני ממש אשמח, יש לי חוט קשב שנקרא בקלות. דוגמה אחרונה. חבל לכולם, דקה אחרונה, כן. אני ממש בסוף, ממש בסוף. דוגמה אחרונה שרציתי לתת נוגעת לדיני הסודות המסחריים, גם זה אחרי ככלות הכל, סוג של בן במשפחה המורחבת של דיני הקניין הרוחני. אז נניח רגע שתהיה חקיקה שמחייבת יצרנים לספק מידע. מה אנחנו עושים עם דיני הסודות המסחריים? איפה הדברים נפגשים? האם צריך בחקיקה הזאת ליצור חריג? חריג לחובה למסור מידע כך שיצרנים יוכלו להימנע ממסירת סודות? לא בטוח. כי יש סכנה שהחריג הזה יבלע את הכלל, נכון? אז מה עושים? אז שאלתי המון שאלות. לגבי התשובות, אפשר לקיים דיונים מכאן ועד הודעה חדשה. מה שרציתי זה לספק את התחושה שיש הרבה דברים שצריך לתת עליהם את הדעת. אם אנחנו באמת רוצים להתחיל לחשוב על המשפט ככלי לקידום מדיניות של כלכלה מעגלית, ובפרט
בהקשר הזה של הזכות לתקן. וזהו, בשלב הזה, הסקרנות שלי לשמוע מה יש לחברים להגיד, לחברים האחרים בפאנל, גוברת על הצורך שלי להמשיך לדבר, אז אני מוסר את המיקרופון לבאים בתור. תודה רבה, אופר, באמת על פתיחה מרתקת. והדוברת הבאה שלנו היא דוקטור אור, מרצה בחירה וראשת תחום מדיניות ציבורית והתואר השני בממשל ומדיניות ציבורית באוניברסיטה הפתוחה. אור חוקרת רגולציה סביבתית, אחריות תאגידית וכלכלה מעגלית. בין מחקריה היא פרסמה מחקרים אמפיריים כמותיים ואיכותניים שעסקו באחריות סביבתית בתעשייה הישראלית. לאחרונה סיימה במסגרת המכון מחקר ראשון שעוסק בכלכלה מעגלית בישראל. ואור תציג לנו בעצם את זווית הראייה של קיימות ואיכות סביבה. אור, הבמה לרשותך. טוב, אז תודה רבה, תודה לאופר, על פתיחה מרתקת, ואני חושבת שהדברים שלך, אופר, ממחישים את היכולת של משפטנים לקלקל גם מה שלא שבור. אז באמת היכולת לסבך את הדברים, היכולת של משפטנים לסבך את הדברים, היא באמת לפעמים ככה מרשימה, ואני רוצה אבל לפתוח באיזושהי אמירה, אנחנו קפצנו ישר, צללנו לתוך, ההיבט הזה של החסמים המשפטיים השונים שקיימים בדרך לזכות לתקן, והמחשבה על כך שאנחנו זקוקים בכלל לזכות לתקן, היא פרדוקסלית לנוכח התקופה שבה אנחנו חיים, משום שאם אנחנו חושבים לרגע על ההיסטוריה, הרי שדיבור על זכות לתקן הוא היה במידה רבה מיותר, משום שמוצרים יוצרו לטווח ארוך, מוצרים יוצרו כדי שהם יוכלו להיות מתוקנים, להשתדרג, להשתפץ, להשתמר, לעבור מדור לדור, ולמעשה הרעיון של מוצרים בני קיימה הוא בדיוק זה, הרעיון של מוצרים היה שבעצם אנחנו רוצים שאפשר יהיה להעביר אותם הלאה, ואנחנו בעצם חיים מאז, אפשר לומר, מחציתה של המהפכה התעשייתית, בעידן שהופך להיות אחר, עידן של ייצור מוצרים שבעצם נועדו להתקלקל, מה שנקרא planned obsolescence, מוצרים חד פעמיים, תכף נדבר על זה יותר, תרבות של צריכה מהירה, כן, fast fashion או fast דברים אחרים, וכל זה מביא אותנו בעצם לצורך לדבר על זכות, שלמעשה הייתה מיותרת עד למחצית אולי, או לראשית המאה ה-20. עכשיו, אני רוצה לפתוח בעצם, לספר אנקדוטה על קינג ג'ילט, הוזכר כאן סכין הגילוח, והעניין של סכין הגילוח הוא מעניין, כי סכין הגילוח בעצם היה אחד המוצרים, אחת פעמים הראשונים שנוצרו, לקראת סוף המאה ה-19, הממציא האמריקאי קינג ג'ילט, שברבות השנים הקים את החברה שנושאת את שמו, בעצם המציא את אותו סכין שאפשר לזרוק בו את החלק, את התער, ואולי נשתמש שוב בידית, אבל בעצם סוג של סכין חד פעמי, וכמובן עם ההמצאה שלו הוא באמת הוכתר כגאון, ובעצם כאחד מהאנשים שפתחו את הדרך לתעשייה, ליצור הרבה מאוד מוצרים חדשים שלא היו מקובלים עד אז. עכשיו, הרעיון, אני חושבת שלפני שאנחנו מדברים על הזכות לתקן, אנחנו צריכים להבין מהם החסמים השוקיים היום לתיקון, ואז נבין מהו ההיקף ומהו התחולה של הזכות הזאת, ואולי מהם הכלים הרגולטוריים שאנחנו גם צריכים לקדם כדי לאפשר את התיקון. אז אנחנו בעצם מדברים על מגוון רחב של חסמים, חלק מהם הם חסמים עיצוביים, וחלק מהם הם חסמים אולי יותר שוקיים שקשורים במחירה של המוצרים ואפילו בהיבטים תרבותיים של מיומנויות. אז נתחיל בהיבטים העיצוביים, אז אנחנו יודעים שיש לנו בעצם היום הרבה מאוד מוצרים שמיוצרים מלכתחילה כמוצרים חד פעמיים, יש לנו את אותה תופעה של מוצרים שנועדו להתקלקל מראש, אנחנו יודעים על התופעה הידועה של בעצם של האייפון של אפל, שבאיזשהו אופן, בגלל שינוי הגרסאות וכולי, אנחנו יודעים שבעצם יש שם איזשהו עיצוב שנועד לשרת את הקלקול או את ההתיישנות המהירה של המוצר.
עיצובים שקשה מאוד לתקן אותם בגלל המורכבות הטכנית והטכנולוגית שלהם ובגלל המורכבות של החלקים שלהם והתלות ההדדית של החלקים. החלפה תדירה של דגמים ישנים או דגמים קודמים בדגמים חדשים, זאת גם תופעה ידועה. מניעה של חלקי חילוף מהשוק, וכמובן ההיבט התרבותי שקשור לזה, שזה גם אובדן מיומנות של תיקון בעצם. העובדה שגם אם יהיו חלקי חילוף, וגם אם הדגמים יהיו בעלי אורך חיים ארוך יותר, אנחנו עדיין יודעים שהמיומנות הזאת של תיקון של מוצרים היא מיומנות שחייבים בעצם לשמר ולתחזק. עכשיו, זה נכון מה שאופר אמר לגבי ההבדל הגדול בין החקיקה האמריקאית לאירופית, ואופר סקר בעיות שמאוד מאפיינות את ארצות הברית, אני דווקא רוצה לדבר קצת יותר על הכיוונים אולי באירופה, אז להשלים את התמונה, אבל גם אולי לומר כמה מילים קודם כל על שיקולי המדיניות הסביבתית, כלומר, מדוע בכלל מבחינת שיקולים של מדיניות, מבחינה סביבתית, הזכות לתקן, או בעצם ההיבט של התיקון, שהוא ולא רק תיקון, תיקון, שדרוג ושימור, הם היבטים כל כך חשובים. אז הוזכר כאן המושג של כלכלה מעגלית, ובעצם אנחנו יודעים שהחוליה של תיקון היא, אני שמה תחת הכותרת של התיקון, את ההיבטים הנוספים שאותם ציינתי, אז תחת החוליה הזאת אנחנו בעצם יודעים שהיא חוליה מאוד קריטית בתוך המעגל שיאפשר המשך של שימור של מוצרים במצב היצור היעיל ביותר שלהם, כלומר אנחנו יודעים שנכון אפשר גם בתוך הכלכלה המעגלית אפשר גם למחזר, אבל מחזור דורש הרבה יותר אנרגיה, יוצר הרבה יותר תוצרי לוואי, ובעצם הרבה פעמים גם יוצר את אפקט הדאונגריידינג של החומר, בעצם החומר הממוחזר, לעתים קרובות יש לו מאפיינים טכניים וכימיים, שהם נחשבים לפחותים בערך שלהם, ולכן אנחנו מעדיפים לתקן מוצרים, לשמור על המורכבות ועל הערך הכלכלי של המוצר, ולשמור על המוצר בתוך המערכת הסביבתית כמה שיותר זמן, ויש הרבה נתונים מאוד משמעותיים שתומכים בעצם בגישה הזאת, שמצביעים על העומסים שנוצרים כתוצאה מקריאה והפקה של חומרי גלם טבעיים מצד אחד, שבאמצעותם עדיין לצערנו מייצרים את מרבית המוצרים, זאת אומרת מרבית המוצרים עדיין מיוצרים היום וימשיכו גם בעתיד להיות מוצרים, שוב בגלל המאפיינים של חומר ממוחזר לעומת חומר גלם גולמי טבעיים, כן? ימשיכו להיות מוצרים מחומרי גלם בתוליים, וחומרי הגלם הבתוליים בעצם הקריאה שלהם, אנחנו יודעים שהיא תורמת בערכות שונות ל-90% באובדן מגוון המינים, ובעצם מצוקת המים הגלובליים ניתן להתחקות אחרי האובדן הזה לקריאה של משאבים וניצול שלהם. גם מבחינת פליטות גזי החממה, אז על פי מחקרים מסוימים, דוח אחרון של ה-International Resource Panel מעיד על זה שבחצית מפליטות גזי החממה המקור שלהם הוא בקריאה וניצול של משאבי טבע בתוליים. ואנחנו יודעים גם שבעצם בגלל התרבות הזאת של החד פעמי והתרבות של ה-planned obsolescence ותרבות הצריכה הרחבה יותר, כמות הפסולת שתיווצר ב-25 שנה הקרובות צפויה לגדול בלפחות 70%. הדבר הזה מאמיס לא רק על הסביבה ועל בהמשך גם על המערכות של המחזור, את המוצרים עצמם, אלא גם כמובן אותם מוצרים מכילים הרבה מאוד חומרים, ואם אנחנו מדברים על הזכות לתיקון, הרי שהיא רלוונטית במיוחד, כמו שכבר צוין, למוצרים שהם מוצרים טכנולוגיים או אלקטרוניים, שניתנים באמת לתיקון, אף שאפשר גם לדבר על הזכות לתיקון כמובן בריהוט שעשוי מעץ ובבגדים, ואולי יזכירו את זה בהמשך. אבל בכל מקרה, הרבה מאוד פסולת, הרבה מאוד חדירה של חומרים כימיים ומסוכנים לסביבה כתוצאה
מהתמנה והיעדר גם לפעמים יכולת למחזר באופן מלא חלק גדול מהפסולת הזאת, היעדר בגלל סיבות שונות לא ניכנס אליהם כרגע. אז ההיבט הזה של תיקון הוא בהחלט היבט מאוד מאוד מרכזי, ואולי החשוב ביותר או הראשוני ביותר בתוך השאיפה לעודד כלכלה מעגלית. עכשיו, מבחינת, נוצרו לי נדמה לי שתי דקות, אם אני לא טועה, אז אני רוצה בכל זאת לגעת בנושא. האמת שתם זמנך, אז אם אפשר במשפט שתיים. אוקיי, אז לגבי כלים רגולטוריים, אני חושבת שאנחנו צריכים להתייחס גם לכלים מנדטוריים בהחלט, אבל גם לכלים רצוניים. כלומר, ההבנה שהיות ואנחנו מדברים בשווקים מאוד מורכבים לחלק מהמוצרים האלה, אנחנו בהחלט יכולים גם להתייחס לכל הכלים, נקרא לזה הוולונטריים, שאולי ידברו עליהם כאן בהמשך, שקשורים גם למשל בתמיכה בעמותות שמתקנות מוצרים ומעבירות הלאה, שינוי הרגלי צריכה וכו'. אבל לגבי הכלים המנדטוריים, בעיניי הדגש צריך להיות בהיבט של עיצוב המוצר, ובעצם זה פחות דובר עד עכשיו, וזה גם ההיבט שהאיחוד האירופי שם עליו דגש, ואפשר לומר שלאחרונה ממש, בראשון במרץ 2021, נכנסו לתוקף ה-Eco Design Regulations החדשים של האיחוד האירופי, שבעצם חלים כרגע על קבוצה יחסית מצומצמת של מוצרים, מדיחים, מקררים, מצגים ושרתים, והדרישה כוללת מספר, הדרישה שנוגעת לתיקון כוללת מספר היבטים. קודם כל היא כוללת את הדרישה להעמדת חלקי חילוף והנחיות לתיקון 7-10 שנים לאחר שהמוצר המדובר ירד מהמדף. אז שוב, זאת רגולציה שכבר נכנסה לתוקף. אז אם שמענו על ארצות הברית ועל כל הקשיים, כאן אנחנו רואים שבייחוד האירופי כבר מתקדמים יפה מאוד עם הדבר הזה. אז נכון שהרגולציה הזאת לא מבטיחה גישה למידע לתיקון או חלקי חילוף לצרכנים, אלא שוב באמת שם את הדגש על מתקנים מקצועיים, אבל ההגדרה של מהו מתקן מקצועי היא הגדרה די רחבה וכנראה גמישה, ויכול להיות שבוודאי לא רק המתקנים הרשמיים או הסוכניות הרשמיות של היצרנים, שאיתם היצרנים עובדים, נכנסות תחת הקטגוריה הזאת. יש שם גם עוד איזשהו עניין שנוגע להספקה של חלקי חילוף על פי התקנות, שצריך לעשות תוך 15 יום. זה כמובן, המבקרים אומרים על זה שזה זמן ארוך מדי למוצרים שהם חיוניים כמו מכונת כביסה או מקרר. ויש כאן בהחלט מקום לשיפור, אבל יש כאן היבט שבהחלט חשוב לתת עליו את הדעת. יש היבט נוסף שקשור לתקנות האלה שבעצם לא הצליחו לפתור את הבעיה, והיא כריכה של מספר חלקי חילוף גדולים יחד למרכיב אחד. כלומר, אם למשל מכונת כביסה יש בה רק איזשהו מרכיב בתוך הטוף שצריך היה להחליף אותו כדי לתקן את המכונה, אזי כאן הרגולציה הזאת לא נתנה את הפתרון לאיך מונעים יצרן להגיד בעצם חלק החילוף שלי הוא הטוף ולא אותו מרכיב. וכמובן ההיבט שכבר כאן הוזכר, וההתחייבות לא רק לרכיבים החומריים, אלא גם לרכיבי התוכנה. אז רכיבי התוכנה בהחלט יש דרישה להעמיד אותם לשירות ולטובת המתקנים, אבל אין דרישה לעדכון מרכיבי התוכנה במקום שמוצרים מסוימים נהנים או היו זקוקים לעדכונים כאלה לאורך זמן. אז אני חושבת שהדוגמה הזאת מוכיחה אולי שחלק מהבעיות שכבר הוזכו ניתנות לפתרון מצד אחד, אבל מצד שני ללא ספק יש כאן היבטים נוספים שצריך יהיה לתקן בתוך הרגולציה כדי לאפשר זכות תיקון רחבה יותר. תודה רבה, בהחלט נוכל להמשיך ולדבר על כך, אני בטוחה עוד פגישות רבות. אנחנו נאלצים לעבור או שמחים לעבור לדוקטור עופר סיסבון, מרצה בכיר בבית הספר למשפטים במכללה האקדמית צפת, ראש הקליניקה לתאגידים וחברה במרכז האקדמי למשפט ועסקים במכון שחרית, ובעצם לדבר על זווית ראייה של אחריות תאגידית. טוב, אז אני מודה על ההזמנה, ובאמת שמח להשתתף בכנס באמת מעניין, שככה השיק לדברים שעסקתי בהם, אבל ככה
פתח בפני צוהר באמת לעולם שלם מאוד מאוד חשוב. לפני שאני אדבר על הדברים שלי, רק רציתי להוסיף על הדברים של אור כדוגמה לרגולציה שמתחילה להתאבות, זה חוק שנכנס בצרפת בחודש ינואר האחרון, חוק חדש, שבעצם מחייב בשלב זה טלפונים, טלוויזיות, מכסחות דשא, כאילו כמה מוצרים, בעצם לשים ציון של תיקוניות כזה, אפשר רפרביליטי או משהו כזה, על כל מוצר, גם מבחינת הזמינות של, של חלקי חילוף, וגם מבחינת העלות של התיקון, שהרעיון הוא גם להגביר שקיפות, לייצר איזושהי סוג של תחרות, גם לתמרץ חברות, וגם באמת לעודד כאן, זה חלק מתוך תפיסה רחבה של בכלל המאבק בשינוי האקלים. אז זאת כדוגמה נוספת, בשלב ראשון זה שנה פיילוט, אחרי זה אמורים להיות גם כנסות, אז זה כיוון מעניין. באופן כללי, באמת בהקשר של, כאילו אפרופו ההסתכלות של הפיל, אז הפן של דיני החברות או דיני התאגידים פחות הוזכר פה, אולי כי התפיסה הרווחת היא תפיסה שבאמת התכלית היחידה של התאגיד היא להסיר רווחים לבעלי המניות. זו תפיסה ככה שביטא אותה באופן בולט מילטון פרידמן בשנות ה-70, ושמאוד מאוד השפיע גם על כל תנועת המשפט וכלכלה, ובאופן כללי על השיח, אבל במובנים עמוקים זו תפיסה של, של העולם של אתמול, כן? יש ספר כזה ידוע של סטפן צווייג, אנחנו לא באותו עולם, זאת אומרת, זה עולם שמצד אחד העוצמה של התאגידים מאוד מאוד גברה, גלובליזציה, הפרטה, כמובן תהליכים מאוד רחבים, ובמקביל עם הכוח כאילו באחריות, זאת אומרת, שינוי מאוד עמוק בציפיות החברתיות מתאגידים, שבא לידי ביטוי באמת בפעולה צרכנית, בגידול בצריכה אחראית, בהשקעה אחראית, ועוד כיוונים כאלה, שמובילים בהדרגה באמת גם לפחות בוודאי לשינוי בשיח, ובשוליים אולי לשינוי גם בהתנהלות. לשינוי בשיח, אז באמת בשנת 2019, הביזנס ראונד טייבל, שמאגד את 200 או משהו כזה, המנכלים המובילים בארצות הברית, אמזון ומייקרוסופט, וכאילו החברות הכי גדולות, מתכנס ומודיע לעולם באוגוסט 2019, שבעצם התכלית של התאגיד היום לא יכולה להיות רק להסיר רווחים לבעלי המניות, אלא באמת צריכה להביא בחשבון את האינטרסים של כלל מחזיקי העניין. עכשיו, זו הצהרה וולונטרית, ואין לה בהכרח שיניים, כמו הרבה באמת מכל המופעים של האחריות התאגידית בעולם, אבל א', היא בכל זאת כן מייצגת איזה מראה שהחברות האלה מבינות שזה מה שמצופה מהם להגיד היום, וזה כן גם איזושהי רוח גבית לשינוי, וגם באמת יכול לעודד או לקדם פרקטיקות וולונטריות בהקשר הזה. אני אתן דוגמה, ככה, דוגמה קטנה שיכולה לסבר את האוזן. חברת KLM, חברת התעופה, מפעילה קווים גם בין אמסטרדם לבריסל. עכשיו זה, כמו שאתם מכירים את הגיאוגרפיה, זה טיסה מאוד מאוד קצרה,
וחושב שזה היה בשנה שלפני הקורונה, אז הם כבר, הם אמרו שהם מעודדים את הלקוחות שלהם, את הטיסות האלה, לעשות ברכבת, אוקיי? עכשיו, זה לכאורה הולך נגד הרציונל של הסעת רווחים, והסעת רווחים לבעלי מניות, והסעת רווחים לבעלי מניות בטווח הקצר, אבל זה מתיישב עם תפיסה שהעמיתה שלי, רוני דוניץ קידר, ואני מציעים גם בהקשר, אצלנו זה בהקשר של סעיף 11 לחוק החברות בארץ, אבל שמדבר כאילו על הסעת רווחים כתכלית החברה, אבל מסייג את זה, אבל אפשר בהחלט לראות את זה כמשהו רחב יותר. זאת אומרת, הצעה לראות את, אפילו את המושג הזה של רווחים באופן יותר רחב. זאת אומרת, לא רק לבעלי המניות ולא רק לטווח הקצר. זו, אנחנו כאילו פירטנו, כתבנו על זה מאמר, על ההקשר הזה, בעצם איזשהו מעבר מתפיסה של תכלית התאגיד או תכלית החברה לתפיסה ששמה במרכז את האחריות, כן? עכשיו, הצדקות לעמדה הזאת הן, אני חושב, ברורות, גם הצדקות, כן, של המרכזיות של התאגיד וההשפעה שלו, גם הכוח של התאגיד כמונע נזק, כן? תפיסות יותר אולי הסתכלות של יעילות כלכלית, וגם הרצון בעצם למנוע ככל האפשר החצנות, כן? שאם תאגיד מפיק הנאה מפרקטיקות פוגעניות, כן? במובן הרחב, פוגעניות בסביבה, פוגעניות בלקוחות, זה משהו שראוי למנוע, ראוי לא לתמרץ, ראוי לא לראות כרווח אולי סביר, ומתוך, בעצם מתוך התפיסה הזאת, אנחנו בעצם באים ואומרים שההסתכלות צריכה להיות הסתכלות שמדגישה אלמנט של אחריות. אז את כל הדברים האלה, אם אנחנו לוקחים לתוך הזכות לתקן, אז אני חושב שכל הנימוקים צריכים בעצם, כן, להוביל אותנו לאיזשהו שינוי DNA כזה של החברות, כן? זאת אומרת, הנימוק הסביבתי, אנחנו בתוך משבר אקלים דרמטי, שכבר כמעט אין מי שמכחיש אותו, ויש לו בוודאי השפעה. אנחנו נמצאים מפני תביעה או ציפיות של לקוחות, ושל, כמו שראינו בהרצאה של אופר, של ארגונים אזרחיים, של, כן, כל הסדרה הזאת גם של מעמד הביניים, והמכלול של הדברים האלה, כן, אני חושב, כן, תומך בפרשנות אולי יצירתית, אבל הרציונל שלה והעיקרון הזה, עיקרון של אחריות כמשהו שעומד, אמור להיות בבסיס של ההסדרה של הפעולה התאגידית, אני חושב שבהחלט חיוני כשבאים להסדיר את הנושא הזה של הזכות לתקן. זאת אומרת, זה כן פן שיהיה צורך להתייחס לדעתי גם אליו. אופר, תודה רבה, בהחלט זווית ראייה מעניינת ומרתקת. הדובר הבא שלנו הוא יובל לסטר. יובל הצטרף לשירות הציבורי בשנת 2011, הוא משמש היום כראש אגף למדיניות ואסטרטגיה במשרד להגנת הסביבה. האגף עוסק בתכנון מדיניות שנתי ואסטרטגי, בטיוב הרגולציה והערכת השפעות רגולציה סביבתית, בניתוחים כלכליים סביבתיים ובקידום כלי מדיניות סביבתית לממשלה, לעסקים ולמשקי בית. לפני מספר חודשים הוביל יובל במשרד להגנת הסביבה את המהלך להרחבת חוק הפיקדון למכלי משקה ואת גיבוש התוכנית האסטרטגית למשק פסולת בר קיימה 2030 ומעבר לכלכלה מעגלית בשנת 2050. יובל, הבמה שלך, ורק לכולם שימו לב שלמרות שאין לנו זמן לשאלות, יש דיון ער בצ'אט ואתם מוזמנים להשתתף. יובל, בבקשה. תודה רבה, אופר.
אחלה, תודה. תודה גם על ההצגה ועל ההזמנה להשתתף בסמינר הזה או במפגש הזה. אני באמת אציג פה איזושהי זווית ראייה של ממשלה על הדיון הזה, שהוא דיון חשוב. אני אראה איפה, אולי איך אנחנו רואים את המקום של תפיסת הכלכלה המעגלית במדיניות הסביבתית, ומשם אולי אני אגיד כמה אמירות כלליות לגבי הזכות לתקן שהיא, כפי שהוצג פה, יושבת איפשהו בתוך תפיסת העולם הזו של כלכלה מעגלית. אז אני רגע אשתף מצגת קצרה, אני מבין שיש לי 8 דקות, נכון? אני לא טועה. אז בוא רגע נדבר על המצב הקיים היום בעולם, בארץ, הוצג גם על ידי אופר וגם על ידי אור. יש לנו היום כלכלה שהיא כלכלה לינארית, שהמילים שמתארות אותה זה you take, you make and you waste, אתה לוקח משאבים מכדור הארץ, אתה מייצר מוצרים, מפיץ אותם, משווק אותם, מוכר אותם, ובסופו של דבר אתה מסלק אותם. זה המצב, זה תפיסת העולם השלטת היום, זה תפיסת העולם הקפיטליסטית שנשענת על הרבה, על פרדיגמות מאוד מאוד חזקות בחברה המודרנית. כשהמטרה היא באמת לשנות את תפיסת העולם הזאת, את הפרדיגמה הזאת מכלכלה לינארית לכלכלה שהיא יותר מעגלית, כך שאנחנו נוכל בסופו של דבר לצרוך פחות חומרי גלם, למחזר כמה שאפשר את כל חומרי הגלם שהם בתוך הכלכלה שלנו, לצמצם את הצריכה ולהשתמש פעם אחר פעם באותם מוצרים, אם זה על ידי תיקון או אם זה באמצעים אחרים, ובסופו של דבר גם אחרי שנשתמש בהם נוכל למחזר את המוצרים האלה ואז למנוע עוד פעם את הקריאה שלהם. אז זה ככה התפיסה ברמת המקרו, כשבוא נסתכל רגע על מה קורה היום בישראל, זה אנחנו היום חזק בתוך הכלכלה הלינארית, חזק זה יהיה מילה עדינה, אנחנו אחת המדינות שמטמינות הכי הרבה פסולת בעולם, בקרב מדינות ה-OECD, בעצם היום אם אנחנו מסתכלים במשקפיים של היררכית הפסולת, שהן בעצם יושבות בדיוק על התפיסה של במתח בין כלכלה לינארית לכלכלה מעגלית, אנחנו רואים שהיום אנחנו את מרבית הפסולת שלנו מסלקים ומטמינים, מעל ל-80% מהפסולת שלנו בישראל היום מוטמנת במטמנות, מעט מאוד מהפסולת מושבת בצורה של אנרגיה, פחות מ-14% מהפסולת שלנו ממוחזרת, ושימוש חוזר והפחתה של פסולת במקור הוא באחוזים נמוכים ביותר, אפילו קשה לעמוד אותם במדויק. זאת אומרת, רק נגיד שהמקום הזה של הזכות לתקן יושב יותר על ההפחתה של פסולת במקור ושימוש חוזר במוצרים, שזה בקצה העליון של היררכית הפסולת היום בישראל, וגם בעולם בהרבה מובנים המצב הוא בדיוק הפוך מהמצב הזה. אפילו יותר גרוע מזה, זאת אומרת, בישראל אנחנו רואים מגמה של גידול בפסולת, אם נסתכל רק על נושא החד פעמי, כן? חד פעמי אי אפשר לתקן, אם אפשר היה לתקן, זה לא היה מוצר חד פעמי, זה היה מוצר רב שימושי, אבל תסתכלו מה קורה בעשור האחרון בישראל מבחינת שימוש בחד פעמי, רק בשנה האחרונה, נתונים ממש מהימים האחרונים, עלה הגידול במוצרים חד פעמים ב10%. אז כשאנחנו מדברים פה על הזכות לתקן של זרם מסוים מאוד של מוצרים, בואו נסתכל רגע על התמונה הגדולה ונראה את הפער האדיר שיש גם במוצרים שאי אפשר לתקן אותם מראש, כי הם לא תוכננו, כמו שהוזכר פה, בכלל לעשות בהם שימוש חוזר ולתקן אותם. ובישראל, אני רוצה להתעכב עוד מילה אחת לגבי הפלסטיק החד פעמי, היא מתקשרת להמון זכויות אחרות, הדיון פה על זכויות, כן? כשאנחנו באנו ועשינו סקר על שימוש במוצרים חד פעמיים בקרב כל מיני משתמשים בישראל, שמענו פעם אחר פעם, אני מדבר על המשתמשים הכבדים, יש אוכלוסיות בארץ, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, שלא ראו מוצרים רב פעמיים, זאת אומרת, הילד שלהם גדל לתוך עולם של מוצרים חד פעמיים. במשפחות האלה, הנושא של חד פעמיים מתקשר מאוד לשחרור האישה, אוקיי? האישה בחלק מהמרחבים באוכלוסייה הישראלית, עדיין נמצאת הרבה בתחום של המטבח והאוכל והכנת האוכל ושטיפת הכלים וכו', והצורך במוצר חד פעמי
מיד מתקשר עם שחרור האישה מהמטבח. ולכן כשמדברים פה על זכויות שמתנגשות, יכול להיות שיש פה עוד איזושהי זכות שצריך לחשוב עליה. האם שאנחנו מבקשים מוצרים שהם רב פעמים, רב שימושיים, שניתן לתקן אותם, האם זה לא מתנגש עם זכויות מאוד בסיסיות שהיום אנחנו, אפילו קשה לנו להתווכח איתם, בטח בישראל. אני רוצה לסיים בעוד כמה נקודות שמתקשרות לדיון הזה. חשוב מאוד לציין שכל התפיסה הזאת של הזכות לתקן, כאילו מי שאחראי בעצם לייצר, לספק לצרכנים את הזכות הזאת, זה היצרנים, היא נגועה במידה מסוימת של, לא רוצה להגיד צביעות, אבל באיזשהו חוסר תיאור מדויק של המציאות. למעשה, הרבה פעמים היצרנים עונים על צורך של צרכנים. הרבה מהצרכנים לא מעוניינים במוצר רב פעמי, נוח להם מוצר חד פעמי, נוח להם מוצר שלא ניתן לתקן, והם רוצים את המוצר שיתקלקל להם תוך שנתיים, שלוש, כי הם יקנו את המוצר החדש יותר, המהיר יותר, החזק יותר, ולכן להסתכל על זה בראייה כאילו יש פה את היצרן הרע שגורם למוצר להפסיק את פעילותו בצורה מכוונת כדי שהצרכן יקנה עוד פעם את המוצר, או כדי שהוא רוצה למנוע ממנו בכלל את היכולת לתקן, זה לא, זה תמונה קצת חד-ממדית של הדברים. הרבה פעמים יש דו-שיח שקורה בין הצרכן לבין היצרן, שבעצם רוצה את את הסוג הזה של העולם, עולם של כלכלה לינארית. לגבי מה שישראל עושה היום בתחומים האלה, אז נכון, אנחנו באמת השקנו במשרד לאחרונה תוכנית שעוסקת במשק הפסולת העירונית, וכוללת גם איזשהו כיווני מחשבה מאוד משמעותיים לאיך אנחנו הופכים פה לכלכלה ניירית. אני חושב שאם מסתכלים בראיית המקרו, חוקי אחריות יצרן הם כנראה, כמובן, יחד עם חוקי חוק מסגרת של פסולת שבכלל יאסדר את כל התחום הזה, אבל חוקי אחריות יצרן הם כנראה התחום שדרכו אפשר להתחיל לחשוב על איך אנחנו מעצבים מחדש מוצרים, איך אנחנו מעבירים את האחריות של על המוצרים ועל ההשלכה של המוצרים יותר ויותר ליצרנים, כדי שזה יתמרץ אותם לעצב את המוצר בצורה כזאת, או שנשתמש בו כמה שיותר פעמים, או שיהיה ניתן למחזר אותו בקלות, וכמובן גם לתקן אותו. אנחנו כתפיסת עולם במשרד נצמדים כמה שאפשר לתפיסה שמוביל האיחוד האירופי, הרבה פחות מה שקורה בארצות הברית בתחום הפסולת, הרפרנס שלנו זה האיחוד האירופי, ובהחלט אנחנו עוקבים אחרי כל הצעדים שלהם בתחום של ניהול וכלכלה מעגלית, ש צריך לזכור שאנחנו בלג של בערך 20 שנה בין מה שקורה היום בישראל מבחינת תפיסת ניהול הפסולת בישראל לבין מה שקורה באיחוד האירופי מבחינת תפיסת ניהול הפסולת. שם אנחנו מדברים על בערך 46% מעברה למחזור בממוצע של מדינות האיחוד. יש מדינות שכבר מגיעות ל-60% ויותר, והזכר פה מדינות מתקדמות שנמצאים במקום אחר לגמרי מישראל, שאנחנו נמצאים איפשהו ב-14% מחזור ו-80% הטמנה. באירופה, בהרבה מדינות, יש 0% הטמנה. אז זה ככה התוספת שלי לדיון הזה, אני מקווה שזה פגש את המשתתפים כאן. תודה רבה. תודה רבה. אני רק רוצה לציין שהנתונים שהצגת מאוד מאוד מעניינים, במיוחד על הקשר בין השימוש בכלים חד פעמיים ומעמד האישה, אז זה אולי נושא שנוכל להרחיב עליו בהמשך. והדוברת הבאה שלנו היא עורכת דין חנה וין שוקטירי, שהיועצת המשפטית של הרשות להגנת הצרכן ולסחר הוגן. בבקשה. שלום לכולם. אני אדבר בעצם על המצב המשפטי הקיים, פחות על מה אנחנו חושבים שצריך לקרות, כי אנחנו לא חקרנו את הנושא לעומק, אבל בחוק הגנת הצרכן, יש סמכות לשר הכלכלה לקבוע הוראות שנוגעות לאחריות של יצרן או יבואן לתיקון קלקולים במוצר. עכשיו, נקודת המבט היא כמובן נקודת מבט צרכנית.
אך ורק צרכני, צרכן קונה מוצר, המוצר הזה הוא הקניין שלו, ולכן הוא זכאי לכך שהמוצר שלו יעבוד כראוי, בטח ובטח בסמוך למועד הרכישה. אנחנו קבענו בתקנות שהמועד למתן האחריות הוא שנה מיום הרכישה. ויש לנו תקנות שהותקנו בשנת 2006, חלות על מוצרי חשמל, אלקטרוניקה ומוצרי גז חדשים, כמובן רק על מוצרים חדשים, לא על מוצרים יד שנייה, שהמחיר שלהם, מחיר המוצר הוא גבוה מ-150 שם, והתקנות קובעות שבתקופת האחריות, שהיא תקופה של שנה, כפי שאמרתי, על היצרן או היבואן, שוב, החובה היא על היצרן או היבואן, כלומר מי שמכיר את המוצר, לתקן כל קלקול שהתגלה בטובין במהלך תקופת האחריות, ולעשות את זה בחינם. כלומר, ללא תמורה, הצרכן לא צריך כמובן לשלם על תיקון קלקול, וזה בעצם הזווית הצרכנית שבאה ואומרת, קניתי מוצר, הוא שלי, והמוצר הזה אמור לעבוד, הוא אמור לעבוד בצורה תקינה, ולכן אם יש קלקול בתקופה הזאת, אתה חייב לתקן לי ללא תמורה. ככל שנדרשה במסגרת התיקון, גם קורות התקנות, ככל שנדרשה החלפה של פריט טובין, גם ההחלפה הזאת צריכה להיות ללא תמורה, כמובן, כפי שאמרתי, בתוך התקופה של השנה. התקנות כן מתייחסות גם למצבים שצריך לספק חלקי חילוף לתקופה העולה על שנה, אבל במצבים כאלה, הספקת חלקי החילוף היא לא אמורה להיות בחינם. למשל, התקנות קובעות שאם מחיר מוצר עולה על 300 שקלים, צריך לצרף חלקי חילוף לתקופה של שנתיים, כלומר, שנה אחת בתוך תקופת האחריות היא צריכה להיות ללא, וחלקי החילוף צריכים להיות ללא תמורה, אבל הוא צריך להיות מסוגל לספק חלקי חילוף לתקופה שהיא תקופה נוספת של שנה, אבל בתקופה הזאת, כמובן, הוא יכול לתמחר את חלקי החילוף כפי שהוא רוצה. בנוסף, התקנות גם קובעות שלגבי מוצרים שמנויים בתקנות, ששם מנויים מוצרים כגון טלוויזיה, מכונת כביסה, מיקרוגל, מדיח, אפשר להסתכל, יש שם רשימה לא קצרה של מוצרים, במקרה כזה, היצרן והיבואן צריכים להיות מסוגלים לספק חלקי חילוף במהלך 7 שנים, כלומר, 6 שנים בנוסף לשנת האחריות, וכמובן, הספקת חלקי החילוף במהלך 6 השנים, אין חובה שההספקה הזאת תהיה כמובן ללא תמורה. התקנות באמת לא עוסקות במחיר חלקי החילוף, ולכן לכאורה אפשר לתמחר את חלקי החילוף, לתמחר אותם באופן יקר, ואולי לא משתלם, ובאמת לגרום לכך שצרכנים במקרים מסוימים או כשצריך, חלק חילוף שהוא יקר, יעדיפו באמת לקנות מוצר חדש ולא לתקן את המוצר. התקנות הקיימות לא נותנות מענה לכך. בנוסף, התקנות מחייבות את היצרן ואת היבואן, שלהם בעצם הקניין הרוחני, לתקן ולספק חלקי חילוף. בדרך כלל עושים את זה או בעצמם או באמצעות נותן שירות מטעמם. התקנות בנוסחן היום לא באות להבטיח תחרות בשוק, היא לא באה, הן לא באות לקבוע העברת מידע בנותני שירות באופן כזה שיפתח שוק של נותני שירות, אלא להפך, זאת אומרת, התקנות פלוטות מנקודת הנחה שבאה לאחריות, אבל באה לאחריות הוא גם, וזה מהמשמעות היא זה שאם אתה לא נותן את האחריות כפי שקבוע בתקנות, אתה גם כפוף לסנקציות. והתקנות כמובן משליחות את החובה ואת הסנקציה על היצרן היבואן, שהוא בעצם אבא והאימא של המוצר. אלה בעצם התקנות הרגילות, תקנות שעוסקות במתן אחריות לאחר המכירה. בשנת 2018 התחלנו לעסוק בסוגיה של הסדרת האחריות ומתן השירות למעליות, ושם באמת ההסדרה הלכה לכיוונים חדשניים, מהתקנות הקלאסיות שאנחנו מכירים, התקנות של 2006. נזכיר ונאמר שהעבודה על התקנות בעניין המעליות, שאגב, קבענו להם באמת, אנחנו רוצים לקבוע להם הסדרה שונה
מההסדרה של 2006, כי מצאנו שיש מקום להתייחס לזה בצורה קצת שונה. קודם כל, מעליות זה מוצר שיש לגביו חובה, על פי דין, לתת שירותי תחזוקה לכל חייה של המעלית, מכוח ההוראות שנוגעות לבטיחות בעבודה, ולכן בעצם נדרשת פה התייחסות שונה. בנוסף, היה לנו שיתוף פעולה עם רשות התחרות, כיוון שנמצא שלגבי השוק הזה, יש כשל שוק משמעותי, שאני אתאר אותו ממש בקצרה, בהמשך, אבל קודם כל כמובן הסדרנו בטיוטה גם את העניין הקלאסי, שבו אתה צריך לתת שירות תיקונים לתיקון קלקול במעלית לתקופה של שנה, אתה צריך לעשות את זה בחינם, גם מתן האחריות קבענו, אנחנו מציעים לקבוע שהתחזוקה השוטפת למעלית, שהיא ללא קשר לשאלה אם יש קלקול, היא כמובן נובעת מהחובה החוקית, היא גם צריכה להיעשות למשך תקופה של שנה וגם בחינם. אגב, זה איזשהו שינוי שאנחנו מתעקדים לעשות לעומת צו הפיקוח הקיים היום, אבל אני לא אכנס לזה. ומה שהובהר לנו בהיבטים של תחרות, שבשנים האחרונות, לאור ההתפתחות הטכנולוגית והבניינים הגבוהים שנבנים, מעליות הפכו להיות מוצר שהוא מאוד מורכב ומסובך. במעליות החדשות יש מערכת חשמלית ולוח בקרה שהם לא גנריים, והם שונים ממעלית ומעלית, ולכן מה שנוצר הוא שבעצם מתקין המעלית שלו הידע והמומחיות בנוגע לאותה מעלית, הוא היה די בלעדי להמשיך ולתת גם את שירותי התחזוקה מעבר לשנת האחריות, מה שהיה מייקר את העלויות, מה שגרם לאיפור עלויות. אגב, גם אנחנו קיבלנו תלונות בעניין הזה, גם רשות התחרות קיבלו תלונות בעניין הזה, ולכן עלתה הטענה ופנו אלינו מנציגויות של בניינים, בטענה שמחיר השירות והתחזוקה השוטפת הוא מחיר מאוד יקר, כתוצאה באמת מהייחודיות של המערכות החדשות שבמעליות, מה שלא היה במעליות המכניות הישנות. ולכן, אחת מהמטרות של התקנות, מעבר למטרה הקלאסית של לספק שירותי תיקון קלקול, לכל קלקול ללא תקורה והספקת חלקי חינוך, זה להקל על כניסה של מתחרים לשוק התחזוקה השוטפת, באופן שקבענו בתקנות, אנחנו מציעים לקבוע בתקנות, שהמתקין, מתקין המעלית, חייב לספק חלקי חילוף וציוד לנציגות הבניין, בכל זמן שהוא מספק שירות למעלית דומה, ואף את נציגות הבית כבר אינה לקוחה שלו. כלומר, שנציגות הבית, אחרי השנה הראשונה שהיא שנת האחריות, יכולה למעשה לעשות חוזה עם נותן שירות אחר שהוא לא המתקין, אז במקרה של קלקול או במקרה של תחזוקה שוטפת, שנדרש ציוד מסוים או חלקי חילוף שהם באמת ייחודיים למתקין, על המתקין תהיה חובה לספק את הציוד הזה לנציגות הבית, שכמובן תוכל להעביר את הציוד הזה לנותן השירות שהתקשרה עמו בחוזה, ולתקן את המעלית. כמובן מתוך מטרה לשמר, להגביר את התחרות ולשמר כמובן מחירים שהם מחירי תחרות ולא מחירים של בעצם של מי שנותן שירות בלעדי. כמו כן גם קבענו בתקנות שהמחיר, לא קבענו כמובן, לא קבענו מה היו המחיר של אותם חלקי החילוף, אבל קבענו שהמחיר לא יכול להינתן באופן שמפלה בין הלקוחות, זאת אומרת, אתה לא יכול לתמחר באופן שונה את חלק החילוף, לתמחר אותו באופן שונה למי שהוא לא לקוח שלך, לבין מי שהוא כן לקוח שלך. וגם קבענו שהספקת חלקי החילוף צריכה להיות פחות או יותר באותם תנאים כפי שאתה קובע למישהו לקוח שלך, שלא יהיה מצב שבו אתה גורר את נציגות הבניין למשך תקופה מאוד ארוכה עד שאתה מספק לו את חלקי החילוף. לעומת זאת, לקוחות שלך שמקבלים ממך גם שירות, אתה מספק את זה במהירות מניחה את הדעת. אז זה מצב, התקנות האלה, הטיוטה שלהם הוקמה בשנת 2018, כפי שאמרתי, זה נעשה בשיתוף פעולה עם רשות התחרות, כדי לטפל גם בהיבטים של תחרות, מעבר להיבטים הרגילים של דיני הגנת הצרכן.
התקנות האלה עדיין לא עברו לצערי בגלל חילופי השלטון, ואני מקווה שהם יעברו בכנסת הבאה. מעבר לזה, ושוב, פה הסיבה באמת שנקטנו במדיניות שונה בעניין הזה, זה בראש ובראשונה, כי מעלית זה באמת מוצר שהוא מוצר מאוד יקר, אי אפשר לצפות לצרכנים עכשיו, כל פעם שיש קלקול ולא משתלם להם, או החלק החינוך מאוד יקר, להחליף מעלית. זה לא כמו מוצרי חשמל לבנים רגילים, שאולי יותר קל באמת להחליף מוצר במוצר חדש. כמו כן, בשוק הזה אנחנו גילינו בצורה מאוד ברורה, שקיים כשל שוק, שיש צורך לפתח שוק של נותני שירותים, שהם לאו דווקא מתקין המעלית. וזה גם עוד דבר שלא ראינו אותו בהכרח, או זה עדיין לא עלה, למשל במוצרי חשמל רגילים, מוצרי חשמל לבנים. תודה רבה, ובאמת ככה נעבור לדוברת הבאה שלנו, שאולי ממשיכה באופן טבעי, עורך הדין מיכל כהן, היועצת המשפטית של רשות התחרות ומנהלת המחלקה המשפטית ברשות. מעבר לסמכויות הפיקוח והאכיפה הנתונות לרשות התחרות ולממונה על התחרות, רשות התחרות היא גם למעשה היועץ של הממשלה לענייני תחרות, וכחלק מייעוציה הרשות בוחנת מבחינה תחרותית את ההשלכות שיכולות להיות למדיניות ורגולציה שמבקשים משרדי הממשלה להכיל, ובפריזמה הזו כמובן אפשר לבחון גם את הזכות לתקן, ולכן זה דיון מרתק בהמשך לדברים שציינה עורכת הדין חנה וינשטוק-טירי. בבקשה. כן, אני באמת אתחבר, גם אתחבר לדברים שחנה דיברה עליהם, ובעצם ככה, תוך כדי הדיון, לא התכוונתי מלכתחילה, אבל תוך כדי הדיון, באמת אני ארצה לגעת בשתי נקודות שהן קצת שונות, אבל שתיהן מתחברות לי בדרכים אחרות לתחרות. הדבר הראשון באמת, שאני חושבת שאופר יותר דיבר עליו, וגם חנה נגע בזה בשיתוף פעולה שהיה לנו לגבי המעליות, זה הבעיה של שוק ראשוני ושוק המשך, ושאנחנו מסתכלים על הזכות לתקן של מוצרים שהם בעצם שוק ההמשך של מוצרים מאוד מאוד משמעותיים בשוק הראשוני. כי אם אנחנו מדברים על לא יודעת מה, אני לוקחת פה את הספרי הזה, אז אם הפקק שלו נהרס, אז בדרך כלל אנחנו נקנה חדש, תכף אני אדבר גם על זה, אבל דובר כאן על טרקטורים של ג'ון דיר, או מעליות, או חלקי חילוף לרכב, שצרכן לא מחליף אותם, כל פעם כמו, גם לא כמו אייפונים, ובטח לא כמו מוצרים עוד פשוטים יותר, אז יש כאן את הצורך באמת באיזושהי גישה תחרותית גם לשוק ההמשך. עכשיו, הלינקג' הזה, אנחנו כולנו מכירים את הדוגמאות של המדפסות והדיו, ושבעצם המדפסת זולה, ואז היצרן בעצם מקבל את כסף ואת עיקר הרווח מהדיו, אבל אני לא רוצה לדבר על זה. מה שקורה בשווקים האלה של מוצרים טכנולוגיים, אבל שהם מלכתחילה הם מוצרים עם עלות כלכלית מאוד מאוד גבוהה, כדי שיהיה אפשר לתקן אותם, כדי שהצרכן יוכל להגיע למצב תחרותי שבו שוק ההמשך הוא לא מאוד יקר, מאוד קשה לתקן את זה בדיעבד. ובאמת כל החסרונות או כל הבעיות שאופר דיבר עליהם, שהם בעיניו כמובן לא מצדיקות את העובדה שלא תהיה זכות לתקן, אבל הדברים של זכויות קניין והבעלות על הידע והיכולת גם לשנות כל הזמן את הטכנולוגיה או את הידע או את הקודים או את הצ'יפים וכל הדברים האלה שיצרנים יכולים מאוד לעשות בקלות כשהם מחזיקים בשוק הראשוני, הם מאוד קשים לתיקון וגם מאוד קשים לרגולציה. ומה שאנחנו עשינו פה בשיתוף פעולה עם הרשות להגנת הצרכן הוא לא טריוויאלי, ומדובר בהוראות התנהגותיות שהם עוד צריך לראות איך הם יעבדו, וצריך לראות שהם פותרות את הבעיה, כי בעצם הפתרון הקלאסי לכאלה דברים הוא בעצם שהצרכן יפנים את העלויות של השוק המשני,
שהצרכן יפנים את מה הולך להיות בהמשך הדרך, כבר כשהוא בא לבחור את הטרקטור, או בא לבחור את המעלית, או בא לבחור את, את הרכב שלו, וכמובן שפה נכנסת התחרות, ככל שתהיה תחרות רבה יותר בשוק הראשוני, וככל שיהיו יותר טרקטורים ברמה ובאיכות, ובתחרות כמובן על מחיר, לצרכן נבחור בשוק הראשוני, והוא יפנים גם את העלויות של השוק המשני, ובעצם יכניס אותם לתוך ההחלטה שלו במי הוא בוחר, כי הוא יבדוק, הוא לא יקנה רק לפי מחיר הטרקטור, אלא הוא יקנה גם לפי מחיר החלפים, ולפי כמות, לפי שנות האחריות שינתנו לו, וטרקטור עם 10 שנות אחריות, יהיה שווה בעיניו, והוא יבדוק את זה יותר מאשר טרקטורים אחריות לשנה אחת ואחר כך חלפים עיקרים, אז ככל שהצרכן יותר יפנים את זה, וככל שהתחרות בשוק הראשוני תהיה יותר משמעותית, כמובן שהזכות למוצרים בר קיימה שיחזיקו יותר שנים, וכמובן העלות בסופו של דבר, זאת אומרת התחרות בשוק הראשוני, תוביל לפתרון יותר טוב לבעיה הזאת של... של מוצרים יקרים בשוק המשני ושל בעיות או צרות שהיצרנים עושים כשצריך לתקן את המוצרים שלהם. מה שקרה בשוק המעליות, וזאת ככה הכשל שוק שאותו זיהינו שהוא שונה, כי הבעיה הזאת עם שווקי המשך היא קורית הרבה פעמים, אבל ככה הצעד האקסטרה שהיה בשוק המעליות זה בעצם בעיית הסוכן. מה שקרה פה, מה שקורה פה בשוק המעליות, בדרך כלל, בוודאי בבניינים החדשים עם המעליות, מעליות MRL נקראות, מעליות שהן מורכבות, וצריך את הידע הטכנולוגי הספציפי, וליצרנים יש אותו, וכשלטכנאים, לטכנאים מחברות אחרות אין, זה שהמעליות בעצם נרכשות, או נבחרות עוד על ידי הקבלן, עוד לפני שהצרכן קנה את הבית. זאת אומרת, הקבלן, הוא בוחר את המעלית, והוא לא מפנים, או הוא לא רואה את זה כעלות, את הטיפולים החודשיים שבסוף קוני הדירות יצטרכו לשלם, וגם קוני הדירות כשהם באים וקונים כבר דירה, הם לא מסתכלים על העלות הזאת, ולכן הם בעצם לא מפנימים אותה, הם לא מפנימים את העלויות של שוק ההמשך כשהם בוחרים את הדירה, כי בסוף גם שלא מחליפים כל פעם מעלית, שבוחרים, קונים דירה במיליונים, גם המעלית היא לא, משהו שאתה תמיד שם לב אליו, אבל אחת כמה וכמה לא תיקוני הטיפולים של המעלית בשלב מאוחר יותר. וכאן באמת נוצר את כשל שוק, כי גם אם תהיה לנו, וגם אם יש לנו תחרות בשוק הראשוני, בין כמה חברות מעליות, ברגע שהצרכן לא לוקח את זה בחשבון, ומי שקונה את המעלית, הוא לא זה שמשתמש בה אחר כך, והוא לא זה שמשלם אחר כך על ה... על הטיפולים, אז בעצם התחרות הזאת, כאן נוצר הכשל, והיה צורך בעצם לחבר בין השווקים בצורה שהיא באמצעות רגולציה, שאנחנו באמת מאוד מאוד מקווים שהיא תעבור בזמן הקרוב, ברור לי שיהיו לה, שהיא תוביל לשיפור, עד כמה היא תפתור את הבעיה, זה באמת קשה, כי היכולת שלנו לייצר תחרות כשאין תחרות היא מאוד מאוד, היא מאוד מאוד מורכבת וקשה, ואנחנו יודעים שבסופו של דבר שינויים מבניים ותיקון של מבנה השוק הוא תמיד הרבה יותר אפקטיבי מאשר הניסיון לייצר את זה באמצעות התנהגות, ואפשר לחשוב גם על, דרכים שבהם באמת הקבלנים יצטרכו למשל להפנים את העלויות האלה, כמו למשל להתחיל מלכתחילה לרכוש את המעליות עם שנות אחריות הרבה יותר גדולות, או עם טיפולים לזמן רחב, ופשוט להפנים גם את היכולת של יצרנים, שברגע שהם כבר מחזיקים במעלית, הם בעצם נהיים מונופול על שוק ההמשך. אז את הדבר הזה, זה מקום שהוא מתקשר כמובן לזכות לתקן, והוא מקום שצריך צריך להיות ערים אליו ולנסות לפתור בעצם את הקשר הזה בין שני השווקים, וזה לא דבר שהוא תמיד פשוט. הנקודה השנייה שבעצם רציתי לדבר עליה במקור, והתחברה לי מאוד לדברים שיובל דיבר עליהם, זה דווקא הסתכלות על הרצון שלנו לקדם מוצרים ברי קיימה, לצמצם פסולת,
ולייצר מוצרים יותר סביבתיים, שיוכלו להחזיק יותר זמן מעמד, שאפשר יהיה לתקן אותם, שלא נזרוק היום את את המיקרו בשביל לקנות חדש. ובהיבטים האלה, כשאני ככה שמעתי על נושא הפאנל, אז ברגע הראשון ראיתי את ההתנגשות של הדבר הזה עם העולמות של תחרות, כי בסופו של דבר, אם אנחנו ככה מדברים על השיח הקפיטליסטי, התחרות במידה לא מעטה נתפסת כקשורה עליו, כי באמת יחד עם תרבות השפע, עם התחרות, עם הקידום של עוד ועוד מוצרים, עוד ועוד איכויות, עוד ועוד וריאנטים, בידול בין המוצרים, תחרות על מחיר, מוצרים נהיים יותר זולים, אז יותר קל לזרוק אותם, לקנות חדש, זה עולה לנו פחות, וככה ככל שאנחנו מתקדמים והשפע הולך ועולה, אנחנו מסתכלים על זה הרבה פעמים כהנה, זה תוצר טוב של התחרות, אבל כשאנחנו מסתכלים על זה מהצד הסביבתי, אנחנו יכולים להגיד, אנחנו גם מעלים מאוד את כמות, את כמות הפסולת, ובעצם, היי, רגע, אולי צריך פה איזושהי רגולציה שתכריח את היצרנים לעשות את המוצרים, אולי גם קצת יותר יקרים, כי זה המשמעות של זה, אבל יותר ברי קיימה, עם אורח חיים יותר ארוך, עם איכות יותר, יותר גדולה, שלא נקנה טלוויזיה ומחר נזרוק אותה. אז פה נכון. תודה רבה, אני מתנצלת, אבל יש לנו עוד שני דוברים. ודווקא אני רק אגיד את המשפט האחרון, רק שאם יש ערך לצרכן, ואם הצרכנים רוצים מוצרים ברי קיימה, אז גם התחרות היא זאת שתוביל אליהם. אז בסופו של דבר זה תלוי בנו ובחינוך הסביבתי שלנו. נהדר. תודה רבה, וגם הדיון ששמענו זה אתה מוביל אותנו לדובר הבא שלנו, אורן מייטוס, שהוא יושב ראש פורום יצרני המעליות בהתאחדות התעשיינים, הוא מהנדס מכונות, בעל תואר שני בניהול תעשייתי, בודק מוסמך למעליות, חבר בוועדות התקינה למעליות שנים רבות, הוא היה מנכ"ל נחושתן שינדלר מעליות ומנכ"ל אלקטרה מעליות, וכיום הוא מנהל פיתוח עסקי באלקטרה מעליות ודירקטור במספר חברות, אני בטוחה שהוא יוכל להוסיף לנו זווית מעניינת לדיון. הבמה שלך אורן, בבקשה. כן, שלום לכולם, קודם כל תודה רבה שהזמנתם אותי לדיון שהוא באמת דיון אקדמי ועתיר רגולטורים, ואני פה בסוף, אחרי שכולם עייפים, צריך לייצג את הצד המתקן, כדי שבסיכמו של דבר מתקן את המוצרים. לפני שאני מתחיל, קודם כל, הייתה הקדמה יוצאת מהכלל של חנה ושל מיכל בנושא מעליות, ואני כבר ישר נכנס לתוך הביזנס הזה, אבל אני חייב להגיד כמה מילים על המוצר עצמו. קודם כל, מבחינת מה שנקרא כלכלה מעגלית, מעלית לא מתה. מעלית היא מצפים שהיא תחיה כמו כמה שחי הבניין. והיא מכונה בסיכומו של דבר. מכונות יש להן פרק זמן יחסית מוגבל, הן חיות 7-10 שנים, ולאחר מכן יש צורך להחליף אותם, מרבית הדברים, אנחנו מחליפים מכוניות, אנחנו מחליפים מוצרי צריכה קלים, בפרק זמן של 10 שנים בערך. מעלית צריכה לחיות הרבה הרבה זמן, ומצפים ממנה שהיא תחיה הרבה זמן, ולכן המוצר הזה הוא מעט שונה, ואני רוצה קצת להיכנס לאסטרטגיית המוצר של היצרנים, אנחנו בתור היצרנים, אנחנו מאוד, שזה רלוונטי לדיון הזה, אנחנו מתכננים מעליות למה שנקרא אורך חיים אינסופי. כן, זה מושג בהנדסה, שאומר שאתה מתכנן את המעלית שהיא לא תיקשל על תקלות רציניות לאורך תקופה מאוד מאוד ארוכה. כמובן שאינסוף זה מושג לא קיים, אבל להבדיל מהרבה מאוד מוצרים אחרים שמתוכננים לפרק זמן קצר, מעלית מתוכננת ומושקע הרבה מאוד כסף לתכנון שהמעלית תהיה אמינה ובטוחה לאורך זמן, ותחיה עם המינימום תקלות ומינימום צורך של החלפות ושינויים במשך תקופה מאוד ארוכה. זה טוב, זה חשוב מאוד בעיקר לבתי מגורים, ששם היכולת להחליף מעלית הוא כמעט בלתי אפשרי, ולמעלית למעשה יש מעגל כלכלי שאני קורא לו, מעגלי,
שבהתחלה יש את ההרכבה של המעלית, לאחר מכן יש את השירות שלה, יש את התיקונים שלה, יש את השדרוגים שלה, יש את המודרניזציות שלה, ובקץ הימים, משהו כמחזור שהוא בדרך כלל לא לפני 30-40 שנה, בסוף גם המעלית מתה ומוחלפת כמעט בשלמותה. או שהיא מחזיקה עם שדרוגים עוד תקופה מסוימת, ויש לנו הרבה מאוד מעליות שחיות 40-50 שנה. ההתיישנות של אותן מעליות היא התיישנות טכנולוגית וטעמים של הקהל. מה שפעם נניח היה מקובל בארכיטקטורה של המעליות, היום לא מקובל, פעם היו שטיחים, היום רוצים שיש, רוצים חומרים כאלה, נעימות נסיעה, משדרגים את המעלית בנעימות נסיעה, בדיוק העצירה בקומות, ועוד הרבה מאוד פרמטרים, לרבות פרמטרים של קיימות. המעליות היום הן חסכוניות לאין ארוך ממעליות שהיו לנו לפני 20-25 שנה. למעשה היום חותרים למה שנקרא מעליות מאוד ירוקות, אין שימוש בשמנים כמעט, אין שימונים, אין חיסכון בחשמל, הוא פנטסטי, בערך 75% יחסית למעליות שהיו לנו לפני כ-20-25 שנה או אפילו פחות, כך שהמוצר מתיישן טכנולוגית ולפעמים הצורך להחליף אותו או לשדרג אותו, הוא נובע מזה שהטעם של הציבור כבר השתנה והציבור רוצה לשנות. אבל המושג תיקון פה הוא מושג רחב, כי זה אומר כל המעגל חיים הזה, זאת אומרת, גם התיקונים, גם השדרוגים, גם השיפוצים, גם המודרניזציות, גם ההחלפה, כל הדבר הזה, וחוזר חלילה, שוב מתחיל מעגל חיים חדש, המעלית לא מתה, היא צריכה לחיות בבניין, כל עוד הבניין הזה עולים ויורדים בו. כך שבסיכומו של דבר זה מוצר קצת שונה מהרגיל, ממוצר צריכה הרגיל, זה גם לא בדיוק מוצר צריכה, זה כלי תחבורה. זה כלי תחבורה, אנשים עולים ויורדים בו, הוא נמצא גם, הלקוח פה הוא לקוח שהוא בדרך כלל לקוח לא אופייני. מדובר פה על ועדי בתים. ועדי בתים זה גוף בעייתי, אנחנו מוצאים בזה הרבה מאוד קושי לפעמים, וזה מכניס מימד חדש אולי למה שדיברנו פה קודם, וזה בכלל היכולת של הצרכן לנהל היום תיקון במוצרים מורכבים. ולמשל בנושא המעליות, גם הרגולציה לא מאמינה שהצרכן יודע לטפל במעלית לבד, לראות את הנושא של אורך החיים שלה, לראות ולא להסתכל רק דרך אותו הגרוש, אלא בסיכומו של דבר לנהל מדיניות תיקונים כזו, שבאמת המוצר הזה יחזיק אצלו הכי הרבה זמן, כדי שהוא יחליף אותו וישדרג אותו כמה שיותר לאט וכמה שיותר באופן כלכלי. כך שפה זה, יש לנו פה עניין עם לקוח שהוא לקוח שאתם כולכם יודעים, ועדי בתים הרבה מאוד פעמים גם מסוכסכים, הרבה פעמים יש חלוקי דעות, הרבה פעמים זה לא אנשים טכניים, הרבה מאוד, ולכן בנושא מעליות הרגולציה גם קבעה שחייב להיות הסכם שירות כתוב עם תנאים בין נותן השירות לבין הלקוח, לבין ועד הבית, וההסכם הזה כולל כמובן את כל התנאים, ולמעשה הוא חובה על הדיירים לחתום הסכם עם חברת שירות בעלת רישיון שהיא מורשית. לא כל אחד יכול לתקן מעלית. לצורך העניין הזה, יש בעלי מקצוע שנקראים מעליתנים, שמסמיכים אותם, והם אלה היחידים שמסוגלים ומותר להם להתעסק במעלית. הנושא של היכולת של הדיירים לנהל את התיקון או את התחזוקה של המעליות, הוא נושא שלא דיברתם עליו, אבל הוא לפחות בענף שלנו הוא בעיה, כי הרבה מאוד פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו שאנחנו רואים איך שהדיירים פועלים בניגוד לאינטרסים שלהם, כן? מתוך אינטרסים קצרי מועד או מתוך אינטרסים של
של דיירים בתוך הבניין וכאלה, אינטרסים כאלה או אחרים. אורן, אני נאלצת לקטוע אותך, המון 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 תודה על נקודת מבט פרקטית ומעניינת. נותרה לנו דוברת אחרונה ואני רוצה לתת לה את הזמן והמקום, אז אני מתנצלת, אבל באמת מאוד מאוד מעניין, והדוברת האחרונה שלנו שתסיים את הפאנל ואולי ככה תסגור את כל הקצוות, היא קרן שיטרית בלי, שהיא מנהלת מרכז הקיימות העירוני של כפר סבא, מטעם אגף קיימות וחדשנות, מרכז כיפות קיימות פורצת דרך, הינו מרכז הסברה קהילתי לתחום אפס פסולת, שמקנה כלים לחיים ברי קיימה, במרכז מיזמים ופרויקטים שונים שנועדו להפחית צריכה, כגון מחסן חפצים שיתופי, ספריית ספרים ומשחקים יד שנייה, ובאמת אולי מתאימה ביותר להיות הדוברת האחרונה של הפאנל הזה, אז קרן, שירשותך. היי לכולם, רק תגידו שאתם שומעים אותי, כי אני פה עם האוזנייה הזאת לא בטוחה ששומעים. כן, לא שומעים. לא ראיתי תגובה, שומעים? שומעים, okay. שומעים. מעולה. אז טוב, אז אני קרן, קרן שיטרית בלי, אני כמו שהצגתי בהתחלה, מי שהיה פה ממש בהתחלה בתחילת הכנס, אז אני בעצם מנהלת את מרכז קיפוד, שזה ראשי תיבות של קיימות פורצת דרך, מרכז שהוקם לפני 4 שנים, פה ממש במרכז צפון כפר סבא, בין אזור התיכונים ואזור אזור קצת אספר של כפר סבא, אנחנו נמצאים בתוך תיכון, בעצם המרחב עצמו היה פעם בית ספר למכונאות רכב של תיכון מפתן, והיום אגב הנה כבר גם בבית ספר הזה כבר לא מלמדים לתקן רכבים, פעם למדו והיום כבר לא. אנחנו בעצם הקמנו את המרכז על תארת אפס פסולת, כמו שאמרתי קודם, כלכלה מעגלית זה תחום שאנחנו מאוד מאוד מקדמים. אם יהיה לנו שנייה לקראת הסוף, אני אספר לכם על משהו ממש קטן שקורה בימים אלו. אז ככה, אני אדבר איתכם על, בעצם מיזם שנקרא קפה תיקון. אני קודם ניסיתי לעשות share screen, אבל אני בדרך כלל לא עושה מצגות, אני לא אוהבת את זה, אבל אני חייבת להראות לכם, כי זה באמת, באמת כיף. אז רגע, אז אני עושה את זה שנייה. אתם רואים את זה? אוקיי. אז בעצם, רגע, אני לוקחת אתכם למעלה, הכי למעלה, אוקיי. בספטמבר 2017, כשפתחנו את המרכז, בעצם עשינו איזשהו קול קורא, שלחנו את המודעה הזאת שאתם רואים עכשיו, שלחנו אותה בכל מיני ערוצים עירוניים, פייסבוק וכו', ומפה לאוזן, ואספנו, חיפשנו לאסוף אנשים שיודעים לתקן, שיש להם ידיים טובות, אנדי פיפול כאלו, אומרים אנדי מן, אבל יש לנו גם הרבה מאוד נשים, אז אני לא רוצה לשלול מהם את הזכות הזאת, אז יש לנו אנדי פיפול, ובעצם הגיעו אלינו משהו כמו 10 אנשים, אני אראה לכם רגע, איך נורידה אתכם, אני מזגורה בדברים האלה, אוקיי, אז הגיעו אלינו 10 אנשים ממש בהתחלה, ישבנו איתם ככה לשיחה, איך אנחנו הולכים לעשות את זה? אנחנו בעצם התבססנו על איזשהו מודל הולנדי, שנקרא ריפר קפה, ואנחנו בעצם רצינו לעשות את זה ישראלי, ידענו שזה לא כל כך הצליח בישראל, יש איזושהי מחשבה שאנשים לא יבואו להתנדב במשהו שהוא מקצועי, זאת אומרת הם לא יבואו לעשות משהו שאפשר לקבל עליו כסף, כי יש מקומות שאפשר ללכת אליהם ולתקן, זאת אומרת כל מיני תיקוניות כאלה בעיר, אפשר לתקן ולשלם כסף, ואנשים לא מאמינים שיבוא בן אדם בהתנדבות מלאה, יתקן דברים ולא יקבל על זה שום דבר, וישמח ויצא מפה טוב לב, אז מסתבר שיש כאלו, ובעצם ככה ישבנו עם החבר'ה הראשונים, בנינו איתם איזושהי תוכנית, חשבנו ביחד מה צריך להיות במתחם כזה שאמור לתקן בהתנדבות עבור תושבים, עשינו איזו רשימת קניות קטנה ויצאנו לדרך, יצאנו בעצם עם איזשהו מפגש, שהיה מפגש יותר, זה היה ממש לקראת יום כיפור, אז קבענו את זה מפגש של תיקוני אופניים, ככה כדי בשביל הספתח, וככה התחלנו לרוץ. ממש ממש על ההתחלה הדבר הזה פרס כנפיים והתחילו להגיע לפה אנשים ששמעו עלינו וכולי,
אני חושבת שהיו לנו יותר מתנדבים בהתחלה מלקוחות, כי באמת גם זה קשה להטמיע, אבל לאט לאט באמת הפכנו להיות איזשהו שם דבר. אני יכולה להגיד לכם היום, כמעט 4 שנים אחרי, אנחנו היום, אם התחלנו עם 10 מתנדבים, היום יש לנו משהו כמו 30 וקצת אנשים בתוך המאגר של המתנדבים שלנו, ומגיעים כל הזמן עוד ועוד. בקורונה עשינו קצת הפסקה, אבל עכשיו חזרנו במלוא המרץ. אפילו כתבו לנו ככה כתבות בעיתונים, היינו גם בכמה תוכניות בוקר כאלה וכולי, ובעצם, ואפילו פעם אחת יצאנו החוצה, יצאנו מהמרכז עצמו הפיזי, שיש לי בו את כל הכלים, את כל הקבלי כבלי חשמל וכולי, ויצאנו החוצה למרכז אחר, בעצם לנסות להנגיש את המיזם הזה גם לתושבים של שכונה אחרת בעיר. עשינו את זה פעם אחת, זה היה קצת מסורבל, ולכן החלטנו שאנחנו נשאר בקונסטלציה הרגילה. אז בעצם זה המיזם פחות או יותר. המיזם עצמו זה מיזם שאנחנו, בעצם אתם יכולים לראות את המרכז ככה בפנורמה, המיזם עצמו נפגש, זאת אומרת, המתנדבים נפגשים פעם בחודש, ביום שישי הראשון של כל חודש, כולם כבר יודעים את התאריך, כולם יודעים כבר, כי אנחנו כמעט ולא צריכים לפרסם את זה, אנשים יודעים שביום שישי הראשון של החודש אנחנו נפגשים, מ9 עד 1, מגיעים לפה כל המתנדבים, יש לנו מתנדבים מכל התחומים, יש לי חבר'ה שהם נגרים, תופרות ותופרים, מהנדסים, מהנדסות, יש לי פה חיילת של 8200 כזה, ואנשים שהם פנסיונרים, אנשים שהיו בתעשייה האווירית, ואנשים שהם מהנדסים מהצבא, מלא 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 סוגים של אנשים, שפשוט אוהבים לפתוח את המכשירים, לתקן אותם, לבדוק מה קורה איתם. עכשיו, אני הקשבתי לכם בקשב רב, ככה לדוברים פה, ואני פשוט, אין, זה מצמרר אותי, הדבר הזה, כי זה משהו שאני חיה אותו 4 שנים, לראות את האנשים שנכנסים לפה, ואין להם דרך לתקן את המוצרים האהובים שלהם. אני יכולה להראות לכם, אתם יכולים לראות פה, אגב, תומת, אני אחזור לזה, אנשים שיצאו מהמפגשים שלנו, פשוט זה אושר שאי אפשר להסביר אותו. שיש לך מכשיר שקנית אותו במיטב כספך, אפילו המיקסרים האלו, המיקסרים הישנים של קנווד, אלה שהם באמת מחזיקים מעמד, אין שום סיבה לזרוק אותם, הם מיוצרים הכל מברזל מבפנים. זה פשוט, מישהו צריך לתקן את זה. התיקון לפעמים הוא כל כך יקר לעשות את זה בחוץ, שאנשים, כמו שאמרתם, מעדיפים לזרוק ולקנות חדש, ותמיד יש מאוד מאוד מפתה לקנות משהו חדש, יש מלא מלא מבצעים ודברים, אבל יש אנשים שבאמת מבינים את כמה שהמוצר שלהם הוא שווה, ולא מוכנים להיפרד ממנו כל כך מהר, ואנחנו שמחים לקדם את הדבר הזה. בעצם ההתנדבות והנתינה של השירות הזה בחינם, בעצם מאפשרת לאנשים לשמור עוד קצת על המוצר שלהם, עוד קצת על הדברים, ולא לקנות חדש ולשלוח את זה פה למחזור. אגב, אם אנחנו לא מצליחים לתקן, אז אפשר לזרוק אצלנו מחוץ למרכז, יש לנו מיכל למחזור פסולת אלקטרונית. אתם יכולים לראות פה עוד אנשים ככה מרוצים, יש לנו אנשים שמתעסקים בנגרות, יש לנו רסטורטור שממש עושה עבודה מקצועית של רסטורציה ב4 שעות, פעם בחודש. יש לנו, הנה, אתם יכולים לראות אותו פה למטה, כאן זה כל מיני מוצרים של נגרות שעברו דרכנו. המוצרים שהם וינטג', זאת אומרת מוצרים ישנים שמגיעים אלינו, שזה אחד האהבות הגדולות שלי, לראות פטיפונים וגרמופונים ומכונות תפירה ישנות שבאמת הכי חזקות, כל הדברים שנוצרו פעם הם המוצרים הכי הכי חזקים, שבעיקרון אפשר לתקן אותם לנצח. הם פשוט, המכניקה שלהם כל כך חזקה, ואין להם מוצרי פלסטיק בפנים, ולכן הפלסטיקים האלה שנשברים ואי אפשר להחליף אותם, זה הבעיה הרבה של מוצרים היום. אגב, הפלסטיק הוא פלסטיק, אפילו אני אומרת לכם על הרכב שלי הפרטי, שהוא רכב משנת 2005, הוא מתחיל, הוא ממש מתפרק, ולא בגלל שהוא לא טוב מכנית, הוא פשוט מתפרק, כל הפלסטיקים מתחילים להתפרק לי. הפלסטיק הזה הוא גם חד פעמי, למרות שהוא כביכול רב פעמי. אתם יכולים לראות כאן את הגרמופונים ואת המכשירי כתיבה. המתנדבים שלנו, כמו שאתם רואים, יש לי פה בחורה צעירה, ממש קצינה בצהל,
ויש פה, יש לנו מהנדסים וסטארט-אפיסטים, ופשוט אנשים טובים שבאים לתקן. אנחנו משלבים המון המון ילדים שבאים וללמוד, לראות שזה אפשרי וזה כיף. אפילו הבת שלי הפרטית, לפני שהייתה קורונה, הייתה בורחת מימי שישי מבית ספר, במקום ללמוד מתמטיקה ואנגלית, הייתה באה ולומדת תפירה פה מהתופרת שלנו. אנחנו משלבים גם המון, המון, המון אנשים עם רב גילאים. אפשר לראות פה בתמונה את אחד המתנדבים שלנו, שממש בפגישה הראשונה שנפגש ממש בהתחלה, הוא בא עם חדווה גדולה, ממש במפגש הראשון, יום לפני המפגש הראשון, הוא היה בחופשה, נפל, נפצע מאוד מאוד קשה, ונהיה בעצם נכה בכיסא גלגלים, והוא המשיך להגיע אלינו בהתנדבות, זה מילא אותו בכל כך הרבה אהבה וחדוות עשייה, אפילו שהוא כמעט ולא יכול להזיז את הידיים ואת הרגליים, הוא בא אלינו, זה פה האיש משמאל, הוא על כיסא גלגלים, והוא בא וזה נותן לו המון המון, הוא מרגיש חלק מקהילה, חלק מאיזושהי עשייה, והוא עושה את מה שהוא אוהב. פה אתם יכולים לראות איך החבר'ה נעזרים אחד בשני. יש לנו פה ממש מתחם שבנינו של, אנחנו עכשיו מקדמים איזשהו תחום של מייקרים, בעצם רוצים גם ללמד נערים ונערות ומבוגרים, או כל מי שרוצה, לא רק לתקן, גם ליצור לבד, ליצור בידיים, פחות לצרוך, פחות לקנות את החד פעמי הזה, ולנסות, חוץ מהתיקון, גם לייצר את הדברים לבד ולא לרכוש אותם. אז ככה, זה המייקרים, הנה הבת שלי פה עם המכונת תפירה. יש בעצם מפגשים מקסימים, כמו שאתם רואים את המתנדב הזה פה, עם הבחורה הצעירה הזאת שבאה לתקן איזה מכשיר, אגב, מכשיר לעשרת שיער, שזה כאילו משהו מאוד מאוד אישי וכזה פרטי, והוא ממש ישב ותיקן לה את זה, והייתה ביניהם שיחה שאני פשוט לא יכולתי שלא לא להתפעל. אגב, אתם רואים פה מאחורה את הטלפון חוגה הזה, שבכלל כל המרכז שלנו מלא בכל מיני דברים מפעם, שאני תורחת להראות לכל, גם לילדים שנכנסים לנערים, ולהזכיר להם את המוצרים שהיו פה פעם, שהחזיקו באמת, פשוט עברנו הלאה לדברים כביכול חדשנים, אבל את הטלפון חוגה הזה, אם אני אחבר אותו, אם היה לו חיבור נורמלי לטלפון, הייתי יכולה גם להפעיל אותו. זה לא, אלה לא דברים שמתקלקלים. מיזם שאני מזמינה באמת את כולכם לראות את הדבר הזה קורה, זה מדהים. אני שמעתי פה את כל מה שאתם אומרים לגבי היצרנים, שזה משהו שאנחנו, אני לפעמים כאילו משתגעת מזה שמגיעה מישהי שקנתה, איך קוראים, שואב אבק של דייסון, שזה כאילו, אין הדבר, אין מישהי או מישהו שאין לו דייסון בבית, וזה פשוט מתקלקל אחרי פחות משנה, או בדיוק דקה אחרי שהאחריות נגמרה, הם מגיעים לפה והם אומרים, אין לי כבר למה להחזיר, התיקון יעלה לי יותר, אין לי, הם לא רוצים לקחת את זה לתיקון, ובעצם אנחנו מתקנים עבורם, אני רוצה להגיד לכם, מכונות קפה שמגיעות לנו הרבה מיקסרים ודברים מהסוג הזה, הלוואי, הלוואי, ונצליח לקדם שהיצרנים בעצם ייצרו את המוצרים שלהם, לא כדי למכור כמה שיותר, אלא כדי לשמור על הכדור הזה. זהו, אני כבר בסוף, כאילו, אני לא רוצה להעלות אתכם, אז אני רק אחמרה לכם, זה ממש מהמפגש האחרון, שהיה ביום שישי האחרון, לראות את שלושת החבר'ה האלה יושבים פה ביחד, וזה פשוט, אין, אתם עומדים ליד, ואתם פשוט, הלב מתמלא ומתרחב מהיכולת הזאת, וככה לסיום, אני רק רוצה, אם דיברתם על כלכלה מעגלית, אז אני רוצה להזמין אתכם בשבוע הקרוב, מתקיימת אצלנו תערוכה של מיזם שבחצי שנה האחרונה אנחנו מקיימים פה אצלנו במרכז, מיזם של כלכלה מעגלית בטקסטיל דווקא, שבעצם יפתור את כל בעיית הטקסטיל, שהוא בעצם הבעיה השנייה בגודלה בארץ, ובעצם התערוכה הזאת מראה, זה יותר כאילו כלכלה מעגלית, איך אנחנו מחזירים את הבגדים האלו שאנחנו לובשים אותם פעמיים, שלוש ומחזירים אותם לחיים, אז אתם מוזמנים לבוא לתערוכה הזאת, היא תהיה פתוחה כל השבוע מ-4 עד 6, ואני ממש ממש הייתי שמחה,
שמחתי להשתתף בכנס הזה. אתם ממש מוזמנים, זה חדווה שאין לתאר. תודה רבה קרן על הסיום והנימה האופטימית, ותודה לכל המשתתפים וכל הדוברים, הנושא בהחלט מרתק וראוי, ואני מקווה שזה אקורד הפתיחה של עיסוק רב יותר במדינת ישראל בזכות לתקן, ותודה לאופר שוב שיזם, אז ברכות והמשך ערב נעים, ביי לכולם. תודה רבה. תודה רבה לכולם, היה מרתק, תודה רבה. תודה רבה.